טוב לכולם. רגע, יצאת בשבילי. רק בשביל הסדר, אני מעביר רגע למיוט, בלי אפשרות לבטל רגע את המיקרופון. אני אשתדל כמובן לאורך כל הסשן לראות את השאלות שלכם בצ'אט. זה אחד מהסיבות למה אנחנו תמיד מתעקשים לעשות את זה בזום ולא בפלטפורמות אחרות, דווקא בגלל שמאוד חשוב לנו שיהיה הדו-שיח האינטראקטיבי הזה. יש לנו יום מאוד מאוד עמוס, אני חושב שזה כמעט בלתי אפשרי היה להכניס שישה מרצים, שישה מרצות, שש מרצים, שישה מרצות, כמו שאמרתי את זה נכון, לכזה סשן מטורף. יש המון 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 נושאים. רגע, לפני שניתן את הבמה ככה ליורם, בשביל שנעבור ככה מהר, אז אני, אם אני ככה צריך להמר את הביטויים והמילים שאנחנו נשמע היום, כנראה ואנחנו נשמע הרבה את המילה מוכנות, ונשמע הרבה את המילה חירום ושגרה, והתקפות של דידוס, את הבינה מלאכותית, שבטוח נשמע פה הרבה, ואת הג'נרייט AI, ואת ההשפעות של כל הדברים האלו מסביב. אני חושב שלסכם כזאת שנה, אנחנו עושים את האירוע הזה כבר כמה שנים, בועז? תקום שנה? רביעית בוודאות שאני נמצא כאן, רביעית או שזו חמישית? רביעית או חמישית? אני לא חושב שהיה לנו אי פעם שנה כזאת אחד עם כל כך הרבה כמות של מרצים ומרצות, ועם כל כך הרבה נושאים מגוונים, ובאמת ניסינו לתת פה את כל האספקטים, גם בעולם של הגנת הסייבר והבטחת מידע והגנת הפרטיות, והגנה אפליקטיבית והגנה על הענן ו-OT Security. באמת זה היה איזשהו אתגר לקבץ כל כך הרבה מומחים ומומחיות שיבואו וידברו, ותודה רבה כמובן לכל מי שהגיע, גם המרצים והמרצות וגם המשתתפים. יורם, אתה איתנו? אתה רוצה לפתוח רשמית? תן לך את כן, הכבוד. בשמחה. אז בבקשה. בשמחה. שלום לכולם. רואים את המצגת, הלל? רואים, אבל היא לא מסך מלא. או, מצוין. רגע. לא, זה היה בסדר, סליחה. מצוין. יופי. טוב, אז אני שמח לפתוח את הבוקר הזה עם וובינר כל כך עשיר בתכניו, שאני מסתכל פה על הנושאים ועל כמות המרצים, ובאמת, הלל, זה רק אתה מסוגל לייצר וובינר כזה כל כך עשיר בתוכן. אז אני, קודם כל שלום לכולם, שמי אורם אלדר, אני מנכ"ל הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל, ואנחנו בעצם פה במפגש של מרכז המצוינות סייבר של הלשכה, שמובל על ידי הלל וצוות נוסף של ועדת היגוי, אחד ממרכזי המצוינות, שתכף נסביר מה זה מרכזי מצוינות בכמה מילים, אבל הסייבר הוא באמת אחד ממרכזי המצוינות הפעילים מאוד בלשכה בכלל ההיבטים. אני רוצה ככה בכמה מילים, ממש ממש בקצרה על רגל אחת, קצת לדבר על הלשכה ועל התוכנית של 2024, לאן אנחנו הולכים, עם הרבה מאוד כיוונים, הרבה מאוד נושאים. אז למי שככה לא מכיר, הלשכה לטכנולוגיות המידע היא עמותה ציבורית, מלכ"ר, בעצם ארגון מקצועי שפועל כבית מקצועי לקהילת הייטק והאיטי בארץ, מהווה פלטפורמה לפעילות מאוד מאוד תוססת, מקצועית, של שיתוף ידע, התייעצות עמיתים, הסמכות מקצועיות, מייצרים הרבה מאוד פעילות במהלך השנה. קצת במספרים, אני מתנצל שהשקף הזה לא מעודכן לגמרי, אז אנחנו כבר היום מעל 120 ארגונים שחברים בלשכה, מעל 50 אלף חברים בלשכה. אנחנו מקיימים מעל 70 אירועים מקצועיים בשנה, תכף תראו את העושר המקצועי של פעילויות שאנחנו מבצעים במהלך השנה. יש לנו היום כבר 18 מרכזי מצוינות, שתכף תראו אותם, ועוד 6 פורומים ומועדונים של מנהלים. הלשכה באמת מבחינת מקור ידע מקצועי בפלטפורמות, בוורטיקלים שונים שאנחנו מייצרים, אם זה אותם הרצאות, אותם וובינרים שאנחנו עושים, אותם מיטאפים פיזיים שאנחנו עושים, קורסים, השתלמויות, יש לנו מאגר יועצים ומרצים,
מגזין שיוצא פעמיים בחודש מקצועי, שאפשר כמובן להיות מנוי עליו, ועוד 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 פעילויות, בסופו של דבר כארגון מקצועי של הקהילה המקצועית לטובת הקהילה המקצועית. אתם יכולים לראות פה את מרכזי המצוינות בתחומים השונים, שבעצם כל מרכז מצוינות זה קהילה מקצועית בתחום ספציפי, בתחום ידע, כדוגמת מרכז המצוינות של הסייבר שאנחנו עכשיו נמצאים באירוע שלו. אבל אתם יכולים לראות פה מגוון של מרכזי מצוינות שפועלים. דרך אגב, ראוי לציין שכל המובילים של מרכזי המצוינות, כל ועדת ההיגוי, כל מי שמוביל את התכנים הם מתנדבים, וזה ראוי לציון ולתודה ולהוקרה. בחלק התחתון אתם יכולים לראות את הפורומים של המנהלים, פורומי המנהלים. אם אנחנו מדברים בחלק העליון על בעצם על הקהילות המקצועיות, החל ממספר אחד בתחום ודרומה, אז חלק התחתון זה הפורומים של המנהלים עצמם. השנה אנחנו הולכים לפתוח שני פורומים נוספים. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את פורום או מועדון הסיסו, יש לנו פורום של מנהלי תשתיות, פורום של מדמרים. אנחנו הולכים לפתוח השנה שני פורומים של מספרי אחד, אחד של CDO'ים, מנהלי הדאטה והדיגיטל בארגונים, וככל הנראה גם עוד פורום נוסף, שבעצם הפורומים האלה ומרכזי המצוינות מהווים בעצם איזשהו אקוסיסטם מאוד מאוד משמעותי, מקצועי, נטוורקינג, כמו שאתם רואים למטה בנושאים השונים שאנחנו עוסקים בהם. אז הנה למולכם תוכנית 2024, שזה עתה סיימנו לגבש אותה, ואנחנו יוצאים איתה לדרך. תוכנית מאוד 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 עשירה. בצד ימין אתם יכולים לראות את מרכז המצוינות של הסייבר שאנחנו נמצאים פה כרגע עם המפגש של ה-11 בינואר, אבל עוד סדרה של מפגשים שמתוכננים השנה. אבל כמו כן אתם יכולים לראות גם כן את הפעילות של מרכזי המצוינות האחרים, עם הפעילות שלהם, עם הנושאים שהם הולכים לעסוק. והתוכנית הזאת היא מאוד מאוד דינמית. במהלך השנה אנחנו מוסיפים מפגשים, מוסיפים תכנים בהתאם בעצם ל, הייתי אומר, לרצון הקהל ולדברים שבאים מלמטה. אתם יכולים לראות גם את המפגשים של הפורומים, ובצד השמאלי את ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, שבעצם זה אירוע הפסגה, אירוע השיא השנתי של הלשכה. אנחנו דחינו אותו לאור המלחמה מאוקטובר, שתוכנן לשביעי באפריל. אז הנה אתם יכולים כבר לראות את ככה את התוכנית השלדית הכללית של הוועידה. מסלולים, שמונה מסלולים, מליאה מרכזית, מתחם גדול של AI ועולמות וירטואליים, וכמובן נעסוק גם בתחום ה-AI, גם בתחום הנושא הזה של המלחמה והיציאה מהמלחמה, ואיך ההייטק ישפיע על הדבר הזה. יהיו שם נושאים מאוד מאוד מעניינים. אתם מוזמנים כבר להירשם ברישום המוקדם, וליהנות גם מההנחה. כמובן חברי לשכה נהנים מההנחה נוספת, וכמובן נשמח לראות אתכם בשביעי לאפריל בוועידה. הצטרפות ללשכה כדי ליהנות מכל האקוסיסטם הזה נעשית בשני מסלולים, אחד חברות אישית, והשני זה חברות ארגונית. ציינתי איתה מעל 120 ארגונים שכבר חברים בלשכה, ובעצם הלשכה צומחת וגודלת מדי שנה בשנה, הייתי אומר מדי חודש בחודשו, ומייצרת בעצם ערך מאוד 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 גדול לחבריה. אז אני מזמין אתכם כמובן להצטרף וליהנות ולקבל את ההזמנות האישיות גם לאירועים האחרים, ולהיות שותפים לפעילות הזאת. זהו, אז זה עד כאן. אז אני מחזיר בחזרה אליך הלל את המקל, את השרביט, לניהול הוובינר המרתק שאני רואה שהולך להיות פה. אז תהנו ובהצלחה. תודה. אתה במיוט, הלל. הלל, אתה במיוט. כן, זהו, סליחה, רגע. כן, סליחה. אז בלי להוסיף דבר, בואו נתחיל ככה. באמת יש לנו מרתון ככה מרתק. ניסינו באמת, כמו שאמרתי מקודם, להביא את כל הזוויות. אני מתאר לעצמי שיהיה פה קצת טיפה נושאים חופפים, למרות שככה באמת ניסינו בוועדת ההיגוי להביא, לחלק את זה באמת לתחומים ותתי תחומים ככה מרוכזים. הראשונה, ענת גולדיאן. ענת, בוקר טוב, איזה כיף שאת איתנו. מי שלא מכיר את ענת, כנראה הוא לא בתחום הסייבר בארץ.
אני מכיר את ענת המון שנים, עוד שהיא הייתה במערך הסייבר הישראלי. מי שמכיר בחלק מהפעילות שלה, ודווקא אני שמח רגע להזכיר את זה, היא הייתה מאלו שהובילו את השינוי שבמערך הסייבר הישראלי יהיו 50% נשים, נכון? או שאני טועה בתיאור. אני מקווה, וזה ממש זכות גדולה שאתה מונה את זה בכותרת שלי, אבל הלוואי, הלוואי, ובכל התעשייה והמשק יהיו 50% נשים בתפקידי הנהלה בטכנולוגיה וסייבר. זה הכיוון. בסדר, והיום היא בבנק דיסקונט, מנהל תחום אבטחת מידע וסייבר, קדימה, הבמה היא שלך. תודה שהגעת. תודה רבה. אז רגע, ברשותך משתפת. מעולה. עכשיו רואים? רואים רואים להם. מצוין, רואים מצוין. יופי, תודה. אז נעים להיות פה. אני באמת אציג את עצמי ממש בקצרה. אני הולכת באמת לדבר על רגולציה. זה התחום שממנו אני מגיעה במערך הסייבר הלאומי. הובלתי בעצם את רגולציית הסייבר במערך הסייבר הלאומי 6 שנים. היום אני בעצם מנהלת באגף אבטחת מידע והגנת הסייבר בבנק דיסקונט. ומאחר ובאמת יש לי רק 10 דקות לתת לכם סקירה מקצועית על תוכן, אז אנחנו נשים טיימר ונתחיל לדבר מקצועי. אני אשמח אחר כך שתחברו אליי בלינקדין, אם יש שאלות או רוצים את המצגת, אז בשמחה. טוב, אז נדבר על, נזכור בעצם 5 רגולציות שונות שפגשו אותנו ב-23 תחילת 24, כלומר התחולה שלהם היא פוגשת אותנו ממש כאן ועכשיו. אלה 5 הרגולציות, אני אגע ממש בקצרה בעיקרים של כל רגולציה ובאיך זה משפיע עלינו, איפה הטיפ שלי והאד דלי שאני רוצה שתיקחו ביחד הרגולציה הספציפית הזאת, ובכל אחת מהרגולציות שאני נוגעת יש כמובן גם הפניה למקור, אז המצגת תכלול גם את זה. אז צמצום ומניעת הונאות באמצעות פישינג ומסרונים, אז משרד התקשורת יצא באיזושהי הוראת מנהל חדשה, זה יצא תחת בעצם כמו חוזר מנכ״ל של מנכ״ל משרד התקשורת, והמטרה היא באמת לצמצם את הפישינג שאנחנו בעצם מקבלים ב-SMS'ים. איך זה קורה? ספקים מורשים, ISPs לדוגמה, שיש להם בעצם את הגישה למה שנקרא SMS Center, לבעצם להשרת שמפיץ בהמונים משלוח של SMS'ים ללקוחות פוטנציאליים, שיווקים, מידע וכל דבר אחר, מאפשר את התשתית הזאת לכל מיני ספקי דיבור והפצה שעושים בשימוש, בחלקם לצרכים לגיטימיים, ברובם לפחות, ובחלקם כמובן לצורכי שימוש בהונאה, לינקים וכל מיני מידעים אחרים שבעצם מובילים את המשתמש הפשוט ללחוץ על זה ולהגיע לאיזשהו מתווה של הונאה וליפול פה בפח. אז הרגולציה הזו יצאה בעצם, פורסמה, יותר נכון, בפברואר 23 ונכנסה לתוקפה כבר באפריל, לפני למעלה מחצי שנה. המטרה של הרגולציה היא קודם כל להגביל את הגישה למערכת, לשרת שסיפרתי לכם עליו קודם, ל-SMS Center, למערכת ההפצה של ה-ISP. כל זה כדי לצמצם את החדירה. ברגע שאנחנו מצמצמים את החדירה לבעצם שרת הניהול, אז יש פה בעצם כבר חיזוק של אמצעי הגישה המאובטחת מרחוק, דבר אחד. הדרך השנייה שהם מנסים באמת להגביל את הפצת את הסמישינג שנועדו להונאות, היא בעצם להפיץ עד 50 מסרונים ביום לכל מספר, לכל ספק הפצה כזה או אחר, שמשויכת אליו חבילת פריפייד, אוקיי? ואז בעצם ההפצה ההמונית הזו מסתכמת בעד 50 ביום, כך מראש כבר מצמצמים רגע את מתווה ההונאה. הדבר הנוסף הוא בעצם לכל מי שהוא ספק דיוור, ספק הפצה שהוא לגיטימי, כדי להשתמש בתשתית הזאת של ה-ISP, יש כמה תנאים שהוא צריך לעמוד בהם כדי להיחשב כספק לגיטימי, שאמצעי הזיהוי שלו הוא אמצעי חזק. אז זיהוי אמין זה נקרא Know Your Customer, בעצם על דרך של הזדהות בשיחת וידאו, כמו שאנחנו עושים עכשיו למשל בזום או בטימס או בכל תשתית אחרת, שבה בעצם הספק הפצה מציג תעודות מזהות או מזדהה באמצעים חזקים יותר, כדי לאפשר
לספק ה-ISP, להכיר אותו, להבין שהוא באמת ספק לגיטימי שנותן, ברגע שאנחנו נותנים לו תשתית, אז זו תשתית שהיא מאפשרת ואמינה, ובאמצעות סיסמה חד פעמית וטכנולוגיה חדשה שהם יצרו. הדבר הנוסף הוא באמת כדי להבטח את תשלום האשראי המובטח, אז יש עוד אפליקציה שבעצם מאפשרת הזדהות חזקה באמצעות טוקן נוסף. אז מה המסקנות? קודם כל, נציגי משרד התקשורת העלו את זה להעביר לפני 7-8 חודשים, וטוענים שכבר הצליחו לצמצם 90% מתעבורת המסרוני סמישינג שהייתה בעבר, וביתר המקרים, אם זה קורה על דרך של הודעה קולית לצורך העניין, אז כן הם ממליצים להפנות את הדיווח למערך הסעד בלמי, למשרד התקשורת, כדי להמשיך את הבירור, ולצמצם את כמה שניתן את המקרים שעדיין בוערים ועדיין מאפשרים שימוש לא לגיטימי ב-SMS'ים. הדבר שאני רוצה שתיקחו רגע מהרגולציה הזו, הוא שאם אתם ארגון ויש לכם ספקי הפצה או ספקי צ'טבוט או כל דבר אחר, קחו בחשבון שאתם נותנים להם מידע על עובדים או על לקוחות, אתם צריכים לעשות אמצעי זיהוי לא פחות מחמיר ממה שתיארתי קודם. תעשו, תרכבו על הרגולציה הזאת, גם אם אתם לא רגולטור, אתם לא תחת הרגולציה של משרד התקשורת, אבל הספק הזה יש לו דרך עקיפה לעמוד ברגולציה הזו, תשתמשו בזה כמנוף, תכניסו את זה להסכמים ותאכפו את זה. זה יאפשר לכם בעצם להיות חשופים גם לשכוחות בארגון לחשיפה של מידע שהוא אישי ופרטי. סליחה, רגע, דייקתי. טוב, הרגולציה הבאה זה הנחיות לפיתוח מובטח. מי שבעצם יצא בפרסום זה מערך הסייבר הבריטי, ה-NCSC, יחד עם הסוכנות האמריקאית להבטחת סייבר ותשתיות ה-CISA. הם לקחו, עוד לקחו חלק ברגולציה הזו, זה גם ה-BSI הגרמני וגם מערך הסייבר הלאומי הישראלי. יש פה בעצם איזשהו מדריך, זה לא רגולציה שהיא מחייבת, זה הנחיה שמאפשרת למפתחים ולספקי אפליקציות לשלב את היכולת שלהם בבינה מלאכותית שהם יוצרים את הכלים. כל הרעיון הוא עידוד להשתמש בסטנדרט אבטחה גבוה. פורסם בנובמבר 23. עיקרי המסמך הם בעצם לייצר סייקל אבטחתי החל מה, בעצם Secure by Design שכולם מכירים, לאחר מכן שלב הפיתוח עצמו, הפריסה והטיפול והתחזוקה, ההטמעה של האפליקציה וכל מה של האפליקציה ושל כלי AI וכל מה שבעצם כרוך בנושא. התוצאות של הכלים שיפותחו בסופו של דבר משרתים את הלקוח הקצה, את המשתמשים. אז המטרה היא פה גם לייצר את שרשרת ההספקה, שכל אחד מהספקים או מפתחים בשרשרת יעבדו בהתאם למדריך הזה, בהתאם לכלים, ויעבירו רכיב מובטח הלאה בשלב הפיתוח. מבחינת דגשים אופרטיביים שהייתי לוקחת מהרגולציה הזו, אז שימו לב שאנחנו בעצם לא בעולם אבטחת המידע והגנת הסייבר המסורתי, כלומר התוקפים שאנחנו מכירים, הכלים המורכבים ככל שניתן שהם עושים בהם שימוש, הם רבים, אבל אנחנו נמצאים בעולם חדש, אנחנו נמצאים בעולם שבו עושים לנו בעצם דאטה פויזן, הרעלה של נתונים, משחיתים במכוון את כל מערך הדאטה שכוללים כלי AI, ויש פה גם מתקפה חדשה שנקראת הזרקה מיידית לכל מערך ה-LLM, למערך השפה הרב. אז פה רגע אני אעבור, יש לי עוד 3 דקות, אני אעבור לרגולציות הבאות, ממש בקצרה. עקרונות של מדיניות רגולציה אתיקה בתחום הבינה המלאכותית, זה מסמך מקיף שנכתב למעלה משנה לדעתי, לקח תהליך הכתיבה שלו וקבלת הערות מהציבור. משרד החדשנות המדע והטכנולוגיה עומד בראשו, יחד עם משרד המשפטים, הרשות לפרטיות, ייעוץ וחקיקה, כל הגורמים שבעצם רלוונטיים. המטרה פה היא בעצם לייצר שימוש בכלי AI בצורה שהיא נאותה, בצורה ששומרת על כללי האתיקה, על כבוד האדם, על כל מה שבעצם כרוך בחשיפה והתקפות חדשות כמו שדיברנו קודם, רק כאן שזה בעצם גוף ממשלתי. פורסם ממש עכשיו בדצמבר 23 והותקן ממש בסוף השנה. כל המטרה של המסמך הזה היא לייצר איזשהו מסמך על למשרדי הממשלה, כי הרי כל משרד ייקח רגע את השימוש בכלי הבינה המלאכותית ויפרק אותו לגורמים וייצור רגולציה שהיא נכונה לאותו ענף. כלומר, אם המגזר הפיננסי לצורך העניין, אז
הוא יסתכל על המסמך הזה כמסמך על, כמסמך מחייב, כמסמך שיש שם עקרונות שחשוב לפעול בהם. אנחנו, כלומר, תהיה הסתמכות עליו, אבל אין עדיין את המסמכי רגולציה הענפיים. אנחנו, מה שניקח מפה בעיקר, זה שקודם כל, כל הכלי ה-AI הבסיסיים, ככל הנראה לא יחובו ברגולציה, אנחנו נמשיך לעשות שאילתות לצורכי מחקר. במידה ומדובר בכלי AI שאנחנו, שמבוססים החלטה, כלומר שעליהם אני יכולה לבסס החלטה האם לתת אשראי ובאיזה תנאים, ולאפשר את זה כשימוש בכל המגזר הפיננסי, אז כן תהיה פה רגולציה שהיא רגולציה מחייבת וכנראה היא תהיה ענפית, ויוקנו בה כבר כל העקרונות של רגע איך אנחנו שומרים על המידע, איך אנחנו שומרים על זכויות יוצרים, כל הנושא הזה של תחרות או היעדר תחרותיות, הגנה על המידע הפרטי וקידום צמיחה, כלומר כן להיות בעצם מאפשרים. רגולציה הבאה, אני נוגעת ממש על קצה המזלג, מאחר ומדובר באמת באיזושהי רגולציה שהיא עדיין טיוטה. מי שלא מכיר, לרגולציה של בנק ישראל קוראים נבט, ניהול בנקאי תקין. אנחנו כבנק, אני כעובדת בנק, בעצם צופה אליו, ובכל מה שקשור לסייבר, זה היה פרוס בכמה הוראות, וכרגע עושים איזשהו ייחוד של מספר הוראות להוראה אחת כוללת, יישומית, שמערבת גם מערכות מידע, גם טכנולוגיות מידע וגם הבטחת מידע, וזה יעסוק גם בהגנה על ספקים משרשרת הספקה, גם בכל מה שקשור למבדקי חדירה וסקרי מערכות, וגם כל מה שקשור לניהול הבטחת מידע בארגון, סיסו, דירקטוריון, בעלי אחריות, בעלי סמכות וכן הלאה. אז אנחנו בציפייה שבעצם הרגולציה הזאת תתגבש בפני מסמך שאפשר יהיה לפרסם ולהפנות אליו. רגולציה האחרונה שאני אגע בה, סופר חשובה, סופר מהותית, וכמובן נוגעת להוראת השעה שהגיעה בעקבות מלחמת חרבות ברזל, חוק התמודדות עם תקיפת סייבר, כל מה שקשור לשירותי אחסון ושירותים דיגיטליים. עכשיו, החוק הזה מאפשר לכמה גורמים, כמו מערך הסייבר לאומי, שירותי הביטחון הכללי וכן הלאה, לבוא לספקיות שמתנות שירותי אוסטינג, ולהגיע אליהם בעצם בדרישה לגילוי של מידע ולנקיטת הוראות אופרטיביות, הוראות ביצוע. עכשיו, המסמך הזה בעצם, כשהוא פורסם בדצמבר 23, כבר נקבע שהתוקף שלו הוא למשך 7 חודשים, כלומר עד יולי 24 הוא יעמוד בתוקפו, ככל הנראה אם יאריכו אותו או לא, זה משהו שנדע בהמשך. מי כלול במסמך הזה? כלומר, למי זה פונה? לשירותי יחסון, לכל מי שבעצם ספקיות שנותנות אוסטינג, ולספקיות שנותנות שירותים דיגיטליים. כמו שאתם רואים כאן, ההגדרה למהו שירות דיגיטלי היא מאוד מאוד רחבה. כל מה שקשור לעיבוד, ניהול, הפעלה של מערכות מחשב, זה בעצם פונה לכל המשק, כל התעשייה שאנחנו בעצם רגילים לעבוד איתה ביום יום. מה חשוב לנו להבין? לי כמי שבעצם מגיעה מתוך ארגון, חשוב לי להבין שאם השב"כ או מערך הסייבר הלאומי פונים לאחד מבעצם הספקיות שלי, חשוב לי שהם יבואו ותהיה פה חובת גילוי, כלומר שהספקיות שלי חתומות על הסכם סודיות, שהן חייבות לדווח לי במקרה שמישהו מהממשל או בכל גוף אחר דורש מהם מידע, שקשור אליי או לא קשור אליי, אבל באופן כללי אני רוצה לדעת שיש איזשהו תהליך או ניהול אירוע אצל הספקית הזו, וגם חובה לגילוי מסמכים, באופן, בהיקף מינימלי ככל שניתן, כלומר אם יש מידע שהספקית הזאת נדרשת לשתף עם מערך הסייבר הלאומי, או עם שירותי ביטחון כללי, והוא נוגע אליכם כארגון, אז תשימו לב שהם משתפים את המידע המינימלי ככל שניתן, וחובת הדיווח על אירוע הבטחת מידע, כמובן שהיא תצטרך להיות כלולה בכל המסמכים וההתקשרויות שלכם יחד עם הספקיות מהסוג הזה, ואני סיימתי, תודה. ענת, אחד, מצגת מהממת, אני רוצה להגיד לך שזה אפילו מצגת מעודדת, כי באמת אני חושב שבתקיפות שראינו במהלך השנים האחרונות, לא דווקא בשנה האחרונה, אז באמת ראינו את אוזלת היד בחלק מהטיפול מהאירועים, שזה היה החלטה של המותקף, האם לשתף או לא לשתף, ופה כשיש לך איזושהי רגולציה שטיפה נותנת אכיפה, למעשה מכריחה את אותם ספקי שירות
לקחת את הדברים בצורה טיפה יותר רצינית ויותר להתייחס אליה. אני בטוח שאנחנו נשמע, כנראה לא היחידה שהולכת לדבר על חלק מהדברים האלה. מצגת ממש מאמת, אם את יכולה להעביר אותה לבועז, יש בטח. כמה כבר ביקשו אותה, ותישארי כי יש כמה שאלות ככה בסוף שאני רוצה לשאול אותך, גם על החוק של ה-SMS'ים והבחירות, אם יהיו או לא יהיו בישראל, כי בחירות לרשויות כנראה יהיו, וגם לגבי דברים אחרים שדיברת עליהם. תודה רבה. בסדר, אז אני נחזור אליך אחר כך בהמשך. הדוברת הבאה, כן, רואים את המסך? בואו נראה. כן, הדס תמם בן אברהם, סגנית דיקן פקולטה למנהל עסקים ומנהלת מכון לניהול סיכוני סייבר בקריה האקדמית אונו. היא גם חברה בוועדת ההיגוי, והיא גם חברה שעוזרת לנו בהמון דברים בלשכה. הדס, בוקר טוב. בוקר אור. יאללה, במה שלך. אני בטוח שיהיה כמה דברים חופפים עם הרצאות אחרות פה, אבל אנחנו נשמח לשמוע את הזווית שלך. אז קודם כל אנחנו ניתן את זה מזווית קצת אחרת, ואם הלל אמר שענת נתנה הרצאה מאוד מעודדת, אז אני אביא הרצאה שהיא קצת יותר מפחידה, כי אני הולכת להסתכל על אותה רגולציה, וגם רגולציה נוספת שלא דובר עליה, אבל לא יכלתי לקבל הכנה טובה יותר להרצאה הזאת מההרצאה של ענת. עדיף, תשתדלי להיות מעודדת. אני אשתדל, אני אשתדל, אני אעבוד על זה, אבל אנחנו נדבר על רגולציה מנקודת הזווית של ההנהלה או של הניהול בארגון, כדי שאנחנו נבין מה ההשלכות של אותה רגולציה ומה מצופה, מה מצופה בסוף מהמנהלים להתנהל לאורך הזה. אז קודם כל, כמו שהלל אמר, עורכת הדין הדס תמם בן אברהם, אני מומחית להגנה על נושא סייבר ונושא משרה, ראש המכון וגם מנהלת משברים, כמובן חוקרת ויועצת, וזה תחום ככה שאני מאוד מאוד חיה אותו, ואם יש לכם שאלות או דברים שאתם רוצים ככה להתעניין או לדעת יותר, כמובן שאני תמיד לרשותכם. אז בואו נדבר מה היה לנו בזירת הניהול, והאמת היא שכשאני מדברת על הסוגיה הזאת, אני לא יכולה להתעלם ממה שקרה לנו לקראת סוף השנה, אירוע אוקטובר, אירוע מאוד משמעותי, שאגב, ממש ברגעים אלה מתנהל בהאג הדיון המשפטי המאוד מאוד משמעותי שישפיע עלינו ועל איך הדברים התנהלו. והסיבה שאני רוצה לציין את האירוע הזה, זה מכיוון שכשאנחנו בעיתות מלחמה, אנחנו רואים שישנה התעוררות רגולטורית, והיכולת להעביר חוקים ולחוקק דברים עולה באופן משמעותי, ולכן אנחנו רואים עכשיו הרבה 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 תקנות וחוקים חדשים שמחוקקים, ויש להם השלכות עתידיות משמעותיות מאוד על איך אנחנו הולכים להיות גם ביום שאחרי. אז ענת דיברה על החוק של מערך הסייבר הלאומי, הוא באמת החוק הטרי ביותר, הוא חוקק בנובמבר האחרון, ובמסגרת החוק למעשה מערך הסייבר הלאומי, עד לפני חיקוק החוק היה יכול להיכנס לארגונים בזמן שהם נמצאים באירוע. אגב, החוק מדבר גם אם ישנו חשד לקראת אירוע, ולא רק שקרה אירוע. רק ברשות הארגון, עכשיו החוק למעשה מאפשר כניסה לתוך הארגון ולתוך המערכות שלו בסמכות החוק, ולא בסמכות הרצון הטוב של אותו התאגיד או אותה חברה שנפרצה או עתידה להיפרץ. והדבר היותר חשוב שכדאי מאוד שמנהלים יכירו, זה במידה ולא יהיה, לא יהיה שיתוף פעולה הולם מצד הניהול, ולא יינתן למערך הסייבר הלאומי תוכנית לאיך הולכים לנהל את המשבר הזה, או איך הולכים לטפל בסוגיה הזאת, כבר באופן מיידי בצורה שמסביעה את סביעות רצונם, הם יכולים להיכנס ולנהל את המשבר בעצמם. זה שינוי דרמטי בין מה שהיה קודם. כמובן שהמערך במסגרת ישיבות הכנסת אמר שזכיתי לקחת בהם חלק מטעם משקעת עורכי הדין, אמר שהכוונה היא לא באמת לנהל באופן ישים או להחליף את הארגון, אבל בהחלט לתת הנחיות מאוד מאוד מלוות ומפורטות. אבל אין ספק, שינוי כללי המשחק, יש לנו שחקן נוסף שיכול להיכנס ולנהל, וזה מאוד מאוד ישפיע עלינו המנהלים בארגונים, איך אנחנו צריכים להתנהג, או איך אנחנו צריכים להביא תוכנית אמיתית ורצינית ומשמעותית, כאשר יש
התראה כזאת מהמערך לאירוע או חשד לאירוע. הדבר השני שככה קרה ממש חודש לפני כן, הנחיית הרשות להגנת הפרטיות בנושא חובות דירקטוריון בהיבטים של דיווח. אוקיי? ההנחיה למעשה חלה על כל החברות שמאבדות מידע, שאם אנחנו ככה מסתכלים על השוק היום, אחד מהדברים המרכזיים או הדבר המנוף המרכזי שיש כמעט לכל ארגון זה הדאטה והמידע שהוא מנהל, ולכן התחולה של החברות האלה היא רבה, ובמילים אחרות, באה הרשות להגנת הפרטיות ומכתיבה איך להתנהל. איך להתנהל במהלך אירוע, מה הדרישות, ומה הדרישות מהדירקטוריון גם בשגרה וגם בחירום. חייבים להבין, הרשות להגנת הפרטיות, היה לקוח עוד לפני כן לבוא ולהיכנס בתוך אירוע ולבקש דברים ולבקש מסמכים וגילויים וכולי מהחברה. ההנחיה הזאת הופכת את הדרישה ואת החבות של הדירקטורים ביום שאחרי בצורה יותר משמעותית. כי כשאנחנו מסתכלים על אירוע סייבר, מה שישפיע לנו בסופו של יום זה היום שאחרי. אוקיי? כי חברות ברמה הטכנולוגית ככל הנראה יצליחו להתמודד עם האירוע וגם לשרוד אותו ולעבור אותו. זה ייקח שבוע יותר, שבוע פחות, אבל בגדול הם יצליחו לעבור אותו. הבעיה המרכזית של החברות היא ביום שאחרי בהתמודדות מול התביעות הייצוגיות ומול התביעות האישיות, ועוד רגע אני גם אדבר על מה קורה בארצות הברית, ששם התביעות הן גם תביעות פליליות. זאת אומרת, אנחנו עברנו שלב, וההגשה של כתבי אישום כנגד מנכלים, נושאי משרה בארגון, לאו דווקא דירקטוריון, אלא כל מי שנחשב לאורגן בארגון, הפך להיות חלק מהמשחק. כתבי אישום הפכו להיות חלק מהמשחק בארצות הברית, לא ירחק היום שזה גם יגיע אלינו, נדבר על זה עוד רגע. בכל מקרה, החשיבות של הדוח הזה היא בהמלצות הרשות להגנת הפרטיות כשקורה אירוע, וכמובן שכשאנחנו מתמודדים בבית המשפט עם אירוע כזה, אז למעשה בית המשפט, אם עד היום לא היה לו מה סביר או מה נדרש או מה החובה של נושא המשרה, אז היום כבר יש לו ויש לו למה להשוות, והדבר הזה למעשה יוצר חבות משפטית מאוד מאוד משמעותית, שכדאי שמנהלים ידעו אותה וכדאי שהם יעבדו לפיה. אוקיי? אז יש הרבה מאוד דברים בתוך זה, אני לא אכנס כי 10 דקות זה ממש צר, אבל מי שירצה אחר כך הרחבה, אני גם יוכל להסביר בדיוק מה אותה החבות ומה הדרישה שמגיעה. עוד לפני תחילת השנה, רשות לניירות ערך באה ואומרת שישנה חובת גילוי מורחבת כאשר אנחנו מדברים על סיכון סייבר בארגון. ההנחיה הזאת למעשה באה ואמרה שחובת הגילוי, כמובן אנחנו מדברים פה רק על חברות שהן נסחרות, נכון? חברות ציבוריות שהן נסחרות וחייבות בהגשת דוחות וחובת גילוי לרשות לניירות ערך, היא למעשה מחייבת את החברות הללו להגיש או להתייחס למדיניות ניהול הסייבר בארגון, היא מחייבת להתייחס למומחיות דירקטוריון בהיבטי סייבר בארגון, ואני אגלה לכם משהו, אני לא מכירה עדיין חברות פרט לבנקים שיש בהם מומחי סייבר בדירקטוריון, והדברים האלה הולכים לתפוס תאוצה ולהיות יותר ויותר משמעותיים. התחיל יישום של ההנחיה הזאת, אנחנו נראה את זה בהמשך. כמובן, חובת גילוי באירועים מיידיים, אני לא צריכה להסביר פה לקהל מה המשמעות כאשר מדווחים על אירוע סייבר לבורסה ומה קורה למניה, ולכן מאוד חשוב להבין את המילים אירועי סייבר מהותיים, מה נכנס פנימה ומה לא. כמנהלים הדבר הזה מקים לכם חבויות נוספות, okay? זאת אומרת שאם אני דיווחתי על אירוע שלא הייתי צריכה לדווח והשפעתי על המניה, איך זה בא לידי ביטוי, מה הדברים, כמובן שכל הסוגיות האלה הן סוגיות מורכבות, אבל צריך להכיר אותם ולדעת אותם, וכדאי מאוד להתייעץ כדי להבין מתי אני חייב דיווח ומתי לא. ותיאור של המתקפות גם במסגרת הדוח התקופתי שמוגש לרשות, כל הדברים האלה מכניסים את תחום הסייבר למגרש הרבה יותר משמעותי, גם בזווית המנהלים. זאת אומרת, אם פעם מנהלים הסתכלו על סייבר כהוצאה, היום הם חייבים להסתכל על סייבר כהשקעה, כי היעדר דיווח או היעדר אירוע ביחס לחברה מתחרה בהכרח יעלה את התשואה של המניה. צריך להבין את המשמעויות של הדבר הזה, ובתוך זה גם
כל תפיסת העולם של המנהלים השתנה. אז זה ככה קרה בתחילת השנה, התחלנו לראות את היישום של זה, אני מאמינה שב-24 אנחנו נראה יותר. כמובן שהרשות להלבנת הון עובדת מאוד מאוד קשה בתקופת המלחמה, הביאה הרבה מאוד תוצרים על בהיבטים שהם מטבעות קריפטוגרפיים וארנקים דיגיטליים, שהם משמשים להלבנת הון באמצעות ושימוש עבור גופי טרור. גם פה הייתה הרחבה של תחולת החוק. החברות היום נדרשות לנקוט משנה זהירות הרבה יותר משמעותי מבעבר. יש לנו יותר חברות, יותר ארגונים מוכרים שנמצאים במסגרת הרשימה האסורה לתשלום כופרה. ואני אפתח סוגריים ואני אגיד, שנת 2023 הייתה שנה השיא בכופרה עד כה. ההנחה היא שבשנת 2024 אנחנו נראה עוד שכלול של הדבר הזה, מה שמכניס גם את הרשות להלבנת הון באופן משמעותי יותר לזירת הסייבר והאישור כן לשלם, לא לשלם, איך לשלם, למי לשלם, כל השאלות המאוד מאוד מורכבות האלה. ואני רק אגיד שכאשר אתה עובר על חוק איסור הלבנת הון, למעשה אתה כבר במגרש הפלילי, מה שעוד יותר דורש ממנהלים את הערנות וההבנה שאנחנו כבר לא יכולים לשחק עם הנושא הזה, אנחנו חייבים לנקוט במשנה זהירות. עכשיו תחברו ביחד את הרשות לניירות ערך ואת הרשות להלבנת הון, ותבינו ביחד את המורכבות של הדיווח שנדרש כאשר אני חברה ציבורית ומחליטה לשלם כופר. בנק ישראל היה בין החרוצים שנכנסו לרגולציה, וכבר בשנת 2021 אמר שנדרשים דירקטורים עם רקע טכנולוגי, ובאמת אנחנו רואים בבנקים יישום מאוד רציני של התהליכים האלה. אז כל אנשי הטכנולוגיה שכאן, שעוד לא עברו את ההכשרה הנכונה, או שעוד לא יודעים להיות דירקטורים, ככל הנראה הביקוש הולך לעלות, אז אתם יכולים, וזה הזמן, לבוא וגם ללמוד את זה ולהבין איך נכנסים למשחק הזה, שהולך להיות מאוד מאוד משמעותי. אז מה הולך להיות לנו ב-2024? ואחרי כל מה שאמרתי, אני הולכת להגיד משהו מאוד פשוט. אין חדש תחת השמש. סיכוני הסייבר ימשיכו להיות הסיכון הגבוה ביותר שיש לארגונים ולחברות, ואם זה הסיכון הגבוה ביותר, הדבר הזה דורש הערכות ושינוי תפיסה, וראינו את כל השינויים הרגולטוריים שקרו כמעט כולם בשנה האחרונה, פרט לבנק ישראל שהוא ב-2021, כל מה שציינתי קרה ב-2023, אז הדבר הזה הולך להיות עוד יותר משמעותי ועוד יותר לשחק בתוך המגרש והתפקיד. אז מה כן יהיה שונה אבל? כי אמרתי שלא השתנה. אז קודם כל, תקיפות הסייבר יהיו מדויקות ויעילות יותר. אנחנו נראה יותר ניצול של שרשרת הספקה, מה שמחזיק אותנו לחוק של מערך הסייבר הלאומי בהיבטים של שרשרת הספקה, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך עוד בדברים אחרים. כמובן, טכנולוגיית ה-AI הולכת לתפוס תאוצה, כמו שאילן אמר בפתיחה, כנראה שלא תהיה פה הרצאה, שלא יגידו את המילה. אז דקה לסיכום, כי עוד ידברו על זה, אל תדאגי. אוקיי, אבל מה שחשוב לי להגיד בטכנולוגיית ה-AI, זה העובדה שהיא תדרוש רגולציה חדשה, ואת זה אני מניחה שאנחנו נראה ב-2024, ולצערנו הרב, אנחנו בתקופה האחרונה גופי הטרור למדו שאפשר לנצל את הזירה הזאת טוב יותר, ואנחנו נראה יותר אירועי כופרה ויותר אירועי טרור כנגד גופים ישראלים, ולכן גם חוק הלבנת הון הולך לשחק תפקיד הרבה יותר משמעותי בתוך זירת הסייבר ממה שהוא שיחק היום. ואם אני צריכה לסכם, אז אילב, הדקה האחרונה, אני לא צריכה לקבל תזכורת, אני מרצה מיומנת, אני יודעת מתי יש לי דקה אחרונה. מעורבות הדירקטוריון היא קריטית בארגונים, הייתה קודם, תהיה בשנת 2024 באופן משמעותי יותר, החקיקה הולכת להיות הרבה יותר מחמירה ומשמעותית, ולכן אנחנו נראה שיש לנו יותר אכיפה. כניסה של AI תחייב רגולציה חדשה בתחום, אז כל מי שבתחום סביר להניח שכבר אגב עכשיו מתקיימים דיונים בכנסת הרגולציית AI, אני מניחה שאנחנו נראה את זה יותר, תהיה עלייה משמעותית בכמות התביעות הייצוגיות כי החבות תהיה גדולה, ולדעתי אנחנו כבר נתחיל לראות גם בישראל ולא רק בארצות הברית כתבי אישום פליליים כנגד נושא משרה בעקבות התרשלות בהיבטי הסייבר, אם זה במסגרת חובת האמונים, ואם זה במסגרת חוק הלבנת הון, ואם זה במסגרת חוק המחשבים,
מכל הכיוונים, אנחנו נראה שהדבר הזה יכול לקרום עור וגידים. אני מאוד מקווה שאנחנו עוד לא נהיה שם, אבל מאחר וזה כבר קורה בעולם, ההנחה שזה יגיע אלינו היא רציונלית לחלוטין, ולכן כדאי להיערך גם לזה. תודה רבה חברים, היה לי כיף לפגוש אתכם. תודה רבה. יש כמה שאלות, אני בטוח שיהיה אחר כך בשאלות דיון סוער, גם עם הדובר שבא אחרייך. בסדר? כי באמת העלית פה הרבה נקודות סופר מעניינות. הסיפור לדוגמה עם בנק ישראל, זה סיפור שהתחיל ב-2017-2018, ורק ב-2021 הוא סוף סוף המפקח על הבנקים נזכר להתעורר על משהו שהוא ביקש 5 שנים קודם לכן, ולא קרה עם זה יותר מדי. אבל נשאיר את זה אחר כך לדיון שיש בסוף. אני רוצה לעבור, הדס, תודה רבה, היה נהדר. אני רוצה לעבור לדובר הבא. מי שלא מכיר אותו, אני אומר את זה על הרבה אנשים שמשתתפים פה היום, אבל באמת מי שלא מכיר את הדובר הבא, כנראה הוא לא שייך לענף הסייבר בארץ. הוא פעיל בכל כך הרבה זירות שקשורות לתחום של הגנת הפרטיות וסייבר, אבל לא רק, בכלל לקידום הענף בארץ. יעקב, אתה איתנו? אני לא רואה אותו במצלמה. יעקב, כן, הנה יופי, אנחנו רואים אותך. אז הכל יעקב, תודה רבה. אילן, שינית את הסדר? לא, אני הולך לפי הסדר. צריך להיות רובי כהן עכשיו. דילגת עליי. בוא נשמע את רובי בשמחה רבה. האחרונה ביותר. אז נמשיך עם יעקב ונחזור לרובי, אין בעיה. אוקיי. בגרסה שלי, רשום לי את יעקב. זאת הגרסה הטובה. תכף אנחנו נסתכרן על הגרסאות. אז קודם כל זה הזדמנות להגיד לך, לא, יעקב נעלם, הנה, מצאתי אותך. אז קודם כל, יעקב, זה הזדמנות באמת להגיד לך תודה רבה על כל הדברים שאתה פועל בקהילה הישראלית, גם על הפעילות שעשית וארגנת בנושא של איתור נחטפים ונרצחים, ולא רוצה להרחיב את זה, אנחנו רוצים היום להיות בווייב טוב, וגם בכלל אנחנו רואים את הפעילות שאתה עושה להעלאת המודעות, זה סופר חשוב, זה סופר קריטי. אני חושב שכל מי שתורם מהמידע שלו ומהידע שלו לכלל הקהילה בארץ עושה עבודה סופר משמעותית עבור קידום התחום והענף. תודה רבה, הזדמנות טובה. אז קדימה, הבמה שלך. טוב, אז תרשה לי על חשבון הזמן שלי להודות לכם שהזמנתם אותי לכאן. כל הסופרלטיבים שנתת לא יכולים היו להתקיים אילולא הסיוע, התמיכה של הרבה מאוד חברות וחברים שחלקם הנכבד והמכובד נמצא כאן. תודה לך אילן, תודה ללשכה, לדס יקירתי ועוד ועוד רבות ורבים אחרים. בלעדיכם בהחלט לא יכולנו. וכן, העצמאים, הסקטור שקרוב לליבי שנים, הרבה. בהחלט ראוי השנה לתת איזשהו, להדליק איזשהו ספוט מעל העצמאים ולומר, אנחנו נמצאים באתגרי האתגרים מכל כך הרבה סיבות ונסיבות, ניגע בזה דרך הגנת הפרטיות, ונדמה לי שגם במקום אחד או שניים, גם ניקח את האירוע של, שהוצא כאן גם בחוק או התקנות באמת החדשות, או החוק החדש, של מערך הסייבר הלאומי, יש לי מה לומר עליו, ואני אתן גילוי נאות, יעצתי גם בנושא של השלכות פרטיות לחוק הזה. אדיל ברשותכם מצגת, ואקטין פה את האירוע כדי שכולנו נראה ביחד. אני מניח שעכשיו זה... רגע, יעקב, בדיוק, תעשה מסך מלא. מעולה. האם אנחנו במסך מלא, זה בסדר? רגע, עכשיו זה מסך מלא, כן. אוקיי, אז באמת העיקרים מבחינתנו, עיקרי האירועי הפרטיות ב-2023, הם קודם כל חוצי דינים, הם גם הגנת פרטיות, גם סייבר וגם דברים נוספים. אנחנו נתמקד באזור, בטווח הזמן שניתן לי, גם בתוצרי הרשות להגנת פרטיות, גם בתקנות הגישור ותיקון 14, וגם בעצמאים במלחמה, אם אפשר לומר, במלחמה תרתי משמע. מה שמלווה אותי, ואני בטוח שאני לא היחיד, הוא המשפט שנאמר לא לפני הרבה שנים, לפני 500 שנה,
קארל פון קלאוזוביץ' אמר שקו ההגנה הזה, במילים שלנו, קו ההגנה לעולם ייפרץ. כשאתה מניח שקו ההגנה לעולם ייפרץ, אתה חייב, ואני מרגיש בנוחות וחוסר נוחות אחרי השבעה באוקטובר, אתה חייב להוסיף ולשאול את עצמך האם עשית כל שלאל ידך להוסיף עוד ועוד שכבות הגנה בפרטיות, שכבות הגנה באבטחת מידע וסייבר, ואם תרצו, הדבר הולך ביחד. מבחינתנו, האירוע הוא כזה שמתחיל ממש בתחילתה של שנה, ינואר 23, תזכיר חוק ניוד מידע בריאות, נכון, בתי המרקחת שהארגון שלהם שייך לארגוני להב, אינם נמצאים בהגדרה של מוסד רפואי בפקודת בריאות העם, אבל בהיותם צינור מרכזי גדול וראשי לאספקת תרופות מכל הסוגים והמינים, בין בתרופות ה-OTC ובין תרופות במרשם ותרופות שבסל, שכוללות בתוכם מידע מאוד רפואי, מאוד רגיש, ודי לכם לבקר בבק אופיס של בית מרקחת, שזה בחדר, פחות או יותר חדר של מטר על מטר, כדי להבין איך צורך קנאביס מתנהל מבחינת הגנת הפרטיות שלו, או לפעמים הפקרת הפרטיות שלו, אל מול בתי המרקחת, במרשמים, אל מול המערכת המיוחדת של קופות החולים, כדי להבין שיש פה אירוע, והוא אירוע בהחלט שמושלח במישרין על בתי המרקחת, שהם חלק מציבור העצמאים, העצמאים הקטנים אם תרצו. אז בהחלט טיפלנו בהקשר הזה במה עשוי להיות לבתי המרקחת, ויישמנו לא מעט המלצות של מומחים, איך בית המרקחת צריך להתנהל בניוד מידע רפואי, כשמגיע מה שנקרא לפתחו או לדלתות תרתי משמע. הנושא של ויתור על מידע, על סודיות רפואית בקבלה לתנאי עבודה, זה נוגע לכל גופי להב, לא לבתי המרקחת, כי שם דווקא יש מיעוט שבמיעוט של עוסקים ושל מועסקים. הנושא של ויתור על סודיות רפואית הוא אירוע כבד, הוא אירוע משמעותי, כי לא תמיד, אנחנו סבורים שלא תמיד המידע הרפואי נוגע במישרין ליכולת שלנו לעבוד, הכישורים שלנו בעבודה, וכמובן, כמובן, השרידות שלנו בעבודה, בוודאי התחום שרלוונטי בהקשר הזה, למעסיק שמעסיק אחד, עובד אחד או שניים, שלושה, או עתיר עובדים, זה היינו הך, כי המידע הרפואי הוא מידע רגיש, אז גם בהקשר הזה הגבנו בכלל, אפשר לומר שהגבנו לכל גילויי הדעת של הרשות, מסמכי ההנחיות, הטיוטות שלהם, ועוד דברי חקיקה. נושא איסוף מספרי תעודת זהות וצילום תעודות זהות נוגע לכלל הגופים של להב, ותאמינו לי, אנחנו נמצאים שבעה חודשים אחר גילוי הדעת של 623, ואני בכוונה ככה הדגשתי בין עמדה והמלצות, תזכיר חוק וגילוי דעת, כדי להדגיש את הרמה של המחויבות הנורמטיבית, המשפטית, כל מסמך והמשקל המשפטי שלו, בבואך מחר לתקוף או להגן על גוף כזה או אחר, אתה צריך לדעת איזה אסמכתא משפטית אתה מביא, חוץ מחוק יסוד, חקיקה ראשית, חקיקת משנה בתקנות, גילויי דעת, הנחיות רשם, ומה שביניהם ככל שעוד נותר. הנושא של מידע ביומטרי בנוחות עובדים, אנחנו מכירים את פסק דין המכונן, פסק דין קלנסווה, אבל בעידן ה-AI וה-Face Recognition ועוד ועוד דברים, אנחנו ראינו בזה, באמת הדס אמרה את זה, מה שהיה הוא שיהיה, ויותר גרוע מזה, ויותר חמור מזה, פרצה גדולה מאוד. זה מביא אותי להוראה 406, הרלוונטיות של הוראה 406 של הממונה על שיתוף בנתוני אשראי בבנק ישראל, חתיכת אירוע שהגביל את כל מי שנקרא מיופי כוח בתמורה. אנחנו, חלקנו מהמשתתפים כאן, משתמשים במיופי כוח בתמורה, שהולכים לסוכן פנסיוני, או סוכן ביטוח, או יועץ משכנתאות, והוא רוצה לברר את תיק האשראי או את נתוני האשראי שלנו, הוא משתמש בייפוי כוח בתמורה. הממונה על שיתוף בנתוני אשראי השית חובות של הבטחת מידע וביקורת, ומצאנו בלא מעט מקרים למעלה מן הצורך למיופה כוח בתמורה שעובד לבדו, והוא לא אלא מאגר ברמת הבטחה של יחיד, כי אין עליו שום חובת סודיות, הוא פתאום מבקש ממנו, תרצו או תתפלו או תשתוממו, penetration test וסקר סיכונים, אנחנו לא מכירים את זה ברמות הבטחה הללו, והוא לא מטפל במידע שהוא בטח לא בהיקף, ובטח לא נשוא בעלי הרשאה שמחייב את רמת ההבטחה הזאת, וכמובן קיבלו
חלק גדול מאוד מהמלצותינו. לצערנו הרב, הדבר הזה נגמר בדצמבר. ביקשנו כרגע נשיא להב ואני בפנייה מיוחדת לממונה להאריך כדי לאפשר לאנשים הללו להמשיך להתפרנס נוכח ולמרות ועל אף הרגולציה החדשה שמושטת עליהם. הדס נגע בתפקיד הדירקטוריון, מה שנקרא, במהרה בימינו אמן, שכבר תצא ההנחיה הזאת, שזה יהיה ברור לחלוטין שהמשתתפים בדירקטוריונים הם חייבים להבין שהחובה היא חובה שלהם, וחבל שנזקקים להנחיות, כי הדבר הזה ברור, הוא מציל חיי חברה. מתייצב מדי ערב דובר צה"ל ואומר, אלו הנחיות מצילות חיים, זה אלו הנחיות שמצילות חיי חברה, ומי כמונו יודעים יותר ומי פחות שנמצא בתוך אירועי הסייבר והדלף, וצריך ורואה חברה בעצם ששואלת, מסתכלים בחלק גדול מן המקרים האחד על השני. הדבר הזה ישליך על משרדי עורכי דין קטנים, כי גם הם מייעצים לדירקטוריונים, גם הם יושבים בדירקטוריונים, ולכן אנחנו כלהב משקפים את הדבר הזה עוד בטרם, ולא מעט מהם משמשים גם בחברות שככל ששם הם פועלים גם כדירקטורים במקומות חיצוניים, בוודאי בוודאי עורכי דין, והדבר הזה בהחלט מלווה אותנו באופן קבוע. אני כן רוצה לעבור ולהתעכב כרגע על מה שגם ענת וגם הדס דיברו על הנושא של שרשרת ההספקה, אותו חוק בחסות הוראת השעה, התקנות של נובמבר שנסתיימו להם בדצמבר. אנחנו נמצאים על שרשרת הספקה, על הגדרה של מי הם ספקים, שירותים של שירותים דיגיטליים. הדבר הזה משפיע על עסקים קטנים ועל עצמאים בהכרח, כי לעצמאי שיש לו מה לעשות, פחות מ10 אנשים בחברה, והוא מספק שירותי ענן, אני לא רואה אותו מחר בבוקר נותן תצהיר כדברי הנספח וחותם על זה שהוא עומד בתקנות בתקניסט, ואני גם לא רואה אותו מטפל לבד בסייבר, ואני גם מתקשה לראות אותו מקבל את המערך לשורותיו. אבל אין מה לעשות, אנחנו בהחלט יודעים שאנחנו נמצאים בעידן שבו החוסן הלאומי מחייב זאת, אבל שיהיה לנו בהצלחה. הדבר הזה בהחלט בהחלט מאתגר לא מעט עסקים ועוסקים קטנים שנהנים משרשרת האספקה הזאת, וצריכים מחר בבוקר או לספק את מה שהמערך רוצה והמדינה רוצה בעצם, כדי להגשים את התקנות הללו. כן, הדבר החשוב מבחינתנו שקרה ממש ממש בתחילת השנה, וזה תקנות הגישור, מה שנקרא, העברת המידע מאזור הכלכלי האירופי. זה איזשהו ריצוי של האיחוד האירופי כדי לשמור על ה-level of adequacy, כדי לשמור על התאימות שלנו. הדבר הזה מתכתב עם תיקון 14, שמתהווה ממש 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 בימים אלו. המועצה לביטחון לאומי הכניסה לוועדת חוקה, שבה אני כבר כנסת שנייה ברציפות מלווה דיוני הוועדה, ואנחנו באמת מתרשמים מצד אחד מהצורך להגן על התאימות, להגן על המשק, להגן על החוסן, אבל אנחנו רואים שם לא מעט בעיות. תקנות הגישור למשל מבחינות בין מאגר שיש בו אירופאים, ואם יש לנו משרד נסיעות שגם הוא שייך לארגוני אליו כהתאחדות סוכני הנסיעות, ויש לו במאגר גם תיירים, אם תרצו, מצרפת, וגם אזרחים ישראלים, לאחד יהיה זכות את הזכות להימחק, אותה תקנה, כלל 17 בתקנות ה-GDPR, the right to be forgotten, והשני רק בעוד שנה יחולו עליו. מה יגיד משרד נסיעות שיש בו רק נוסעים ישראלים, ואין בו נוסעים מאירופה, והוא לא יכול בעצם לבוא אזרח ולבקש ממנו למחוק אותו מתוך המאגר? ראינו באיזה סוג של אפליה, הרמנו דגלים, אבל אנחנו כמובן מבינים שיש איזונים ויש בלמים שצריכים גם לתקנות הללו להתייחס. התיקון 14, אני כתבתי הרצוי מול המתהווה. אתם מכירים את הצעת החוק? בדיונים בוועדה אני משקף לכם, ואני לא לבד שם כמובן, מה שמתהווה בחלקו שונה בתכלית מהצעת החוק, בהגדרות, אמנם רצון אז להתאים אותנו ל-GDPR, אבל שונה בתכלית ממה שמתהווה כמעשה חקיקה. כך קורה דבר, כך קורה מעשה החקיקה, ולדבר הזה בהחלט יש משמעות גם בסנקציות, גם בשינוי הגדרות, גם בחובת מינוי ממונה הגנת פרטיות בגופי ביטחון. מבחינתנו, שוב אני אומר, מסתכל על העצמאים, הפרק החשוב שיעלה אותנו לזירת ההתגוששות, בהחלט בחסות הכנסת, שם אף פעם לא מתגוששים, יהיה על נושא הסנקציות והעיצומים הכספיים,
שיוטלו על העצמאים, לשם אנחנו מחכים, עד אז אנחנו בהחלט עוסקים בפרקים נוספים בתוך התהליך הזה. עצמאים במלחמה, לנו באמת נפלה בחלקנו הזכות להקים שני חמ"לים. החמ"ל הראשון עסק בתיעוד מוקלט ועם מידע מאוד רגיש ממשפחות בהתחלה הנעדרים, שחלקם אט אט התקבלה הודעה אודות יקיריהם שהם הפכו או לחטופים או לנרצחים או נשארו בחיים. הדבר הזה צרח הרבה מאוד אנרגיות מהרבה מאוד עצמאים שהצטרפו לחמ"ל הזה בשלושה מכלולים, גם במכלול מודיעין, גם במכלול משפחות וגם במכלול השפעה. באמת שעתם היפה, אם אפשר לומר, למרבה הצער של הרבה מאוד עצמאים שהצטרפו לדבר הזה, וזה בהחלט בהחלט עזר ל-220 משפחות שאנחנו היינו איתם בקשר, והאינדיקציות שלנו היו ולשאול אותנו מאיזה חמל אתם ביום הרביעי והחמישי למלחמה בלבד. בימים הראשונים רק אנחנו דיברנו איתם, כי ב-8 באוקטובר אנחנו היינו החמל היחיד שמדבר איתם. אנחנו לא התפשרנו על הבטחת מידע והגנת פרטיות במלחמה, רשמנו מאגר מידע זמני במלחמה למאגר אודות החטופים, משפחות החטופים, דברים שמסרו כמידע רגיש ומידע אישי, כתבנו נועל הבטחת מידע, אני מיניתי שני דיוז שישבו בתוך החמל וכתבו את נועל הבטחת המידע, ואנשים עברו ממש על ידי פרופילאית שהבאנו מעובדת לשעבר במשרד רוהם, שעברה על 60 המתנדבים בחמל, ובדקה אותם, היה שם ליווי שאני התעקשתי עליו מהצבא, שליווה את כל העצמאים שבאו והתנדבו, לבאמת ליישם את קודש הקודשים בשמירה על המידע הרגיש, ולעמוד בתקנות הבטחת מידע מותאמות לשעת החירום. חמל השני, הזכרתם אותו בוובינר המדהים הקודם, שעשיתי ביחד עם הדס, ותודה רבה גדולה לה על כך, הקירה האקדמית אונו, אנחנו התקנו מאות, אילל מאות משרדי עורכי ועורכות דין, סוכני ביטוח, מודדים, כל גופי להב קיבלו את חבילות הגנת הסייבר ללא תמורה בתקופת המלחמה, ואם בכך חזרנו להגן ולתרום לחוסן של העסקים הקטנים והעצמאים, אז באמת באמת עשינו את שלנו. התחלנו באמת בקלאוזוביץ', נסיים בטרוצקי, ככה אני מסתכל, אמירה לא לפני הרבה שנים, 105 שנים כמעט, מה שמתאר את הפעילות שלנו זה באמת פעילות שאולי אתה לא מתעניין בה, אבל היא מתעניינת בך. אולי לא מתעניין במלחמה, המלחמה מתעניינת בך, אמר טרוצקי, וזה יפה גם לזמנים שלנו אנו. כן, העצמאי גם הקים את ישראל עוטפת, אם יורשה לי רגע לסטות החוצה ולהגיד שאין פה שום הגנת פרטיות והבטחת מידע, כי אנחנו לא אוספים מידע אודות הפונים אלינו, אבל הקמנו את ישראל עוטפת. 510 בעלי מקצוע ממקצועות להב או מארגוני להב, שרק אפשר להיכנס ולדמיין איך הם עומדים לרשות המפונים, הן מצפון והן מדרום, אפשר להיכנס ולעשות גוגל ישראל עוטפת, אתם יכולים בעצמכם להצטרף ואו להפנות או לעזור או להנות משירותי ישראל עוטפת, מבלי שיעירו לי אני אגיד לכם תודה, אני באמת באמת משוכנע שיחד ננצח, ואני מקווה שמעתי בזמנים. מילן, תודה רבה לכם. עבדת בזמנים, לא, אבל אי אפשר לעצור אותך, אין, אמרתי טוב, ניתן לו לסיים עד הסוף. קודם כל יעקב, תודה רבה. תישאר בסוף, כי בטוח יהיה גם שאלות. אני חושב שאחד הסוגיות המעניינות, שככה אנחנו אף פעם לא מקבלים עליהם תשובה, זה מה קורה אם משפחה דורשת למחוק, לדוגמה פרופילים ברשתות חברתיות של אנשים שנרצחו, ועכשיו המשפחה דורשת לסגור אותם, או ראיתי לדוגמה אתמול פוסט שביקשו לסגור לתגובות, כי ברגע שפורסם שחייל צהל נהרג באחד אחד האירועים, אז התחילו לכתוב כל מיני דברים, גורמים עוינים מישראל, נכנסו לו לפרופיל והתחילו לכתוב כל מיני דברים, במשטרה, המשפחה ממש הזדעזעה ורצה לסגור, אני חושב שזה פה איזשהו נושא שאף פעם לא נתנו עליו את הדעת, ואחר כך ננסה ככה לדון פה, אז תודה רבה. אנחנו ננסה רגע לחזור רגע לסדר, בגלל טעות שלי. אז רגע, אנחנו נעשה רגע שנייה את השיתוף. ננסה רגע לחזור לסדר המקורי, ואז אנחנו נחזור לאותם שתיים שפספסתי. אז ההרצאה הבאה תהיה של סגי, עוד שנייה אני רגע אציג אותך, ואחר כך אנחנו נחזור לרובי כהן ולמאיה, כמו לפי הסדר המקורי. אז אני אישית מכיר את סגי המון שנים,
שגיא, זה כיף שאתה איתנו. באמת איש סייבר שמתעסק בתחום הגנת הסייבר בכל ההיבטים. והיום הוא בא עם נושא מאוד מעניין, שמתעסק בתחום של מודיעין סייבר ואיומים. ומה באמת שינוי הקונספציה, איזה מילה מצאת לכותרת למצגת? שגיא, בבקשה. ביטלתי את השיתוף, אתה יכול לשתף. כן, אז קודם כל, שומעים אותי? שומעים מצוין, שגיא. שומעים מצוין, אז בואו נשתף את המצגת, אתם רואים? אז נעים מאוד. לא רואים את המצגת. שנייה, עכשיו כן רואים. עכשיו רואים. נעים מאוד. אז כמו שפיל אמר, אני שגיא זלינגר, אני רוצה לדבר היום על משהו שמבחינתי הוא מאוד אקוטי, בשביל ששנת 2024 תהיה הרבה הרבה יותר טובה משנת 2023. ספציפית אנחנו מדברים על סייבר, אבל כולנו תקווה שהשנה הזאת תהיה מוצלחת יותר מכל הבחינות. כפי שאמרתי, השם שלי זה שגיא זלינגר, אני CTO בחברת 2BSecure, שזה חברת בת של מטריקס. מי שרצה לפנות אליי אחרי האירוע, לא אחרי ההרצאה, אחרי האירוע, זמן, אני אתייחס בסבלנות לכל מי שיפנה. קצת נתוני סייבר, כשאנחנו מסתכלים על שנת 2023 בחתך, אנחנו רואים שהיו כמה תהפוכות עולמיות שהובילו גם לתהפוכות במרחב הקיברנטי, במרחב הסייבר. וזה דורש מאיתנו לשנות קצת איזושהי קונספציה. אז בשנת 2023 היו שתי מלחמות שהשפיעו בצורה אחרת, בצורה זו אחרת על כמות התקיפות הגלובליות, וכמובן נקודתית גם עלינו מדינת ישראל. הייתה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שעדיין מתמשכת, מלחמה נוראית שקורית בין ישראל לחמאס. היו בהן בשתיהן שלל רחב של תקיפות, היו בתקיפות, בין התקיפות היו שתיים שהובילו לנזק ישיר ומאוד חמור במרחב הסייבר, שתיהן תקיפות מסוג של וייפרס. מי שלא יודע, וייפר זה בעצם מתקפה שיוצרת מחיקה, היא בעצם מוחקת את המידע שנמצא את התוקף, ובעצם זה דבר שמאוד מאוד מפריע לנתקף כשמוחקים לו את המידע שהוא צריך. בעצם תרגטו במתקפת רוסיה-אוקראינה את הממשל האוקראיני, זה בעזרת מתקפה שנקראת קדק בליזרד, ואת את ישראל תיגטו בעזרת מתקפה שקראת ביבי לינוקס. בעצם מדובר על מתקפה שכשמה היא יותר התמתקדה בפלטפורמות של לינוקס, עם הזמן היא התפתחה כבר גם לפלטפורמות של וינדוז, אז אפשר גם לקרוא לה ביבי וינדוז. באופן כללי, זאת הייתה שנה קריטית מאוד בעולם הסייבר, גם בנזק עצום, היו המון תקיפות, ובין שלג קבוצות התקיפה, יש שתי קבוצות תקיפה עיקריות שבטוח מוכרים לעוסקים במלאכה, מיילקטים, שהיא בעצם עסקה בפריצה ושחרור של מאגרי מידע, של הרבה מאוד ארגונים, המכללה האקדמית אונו, מרכז רפואי זיו, גם מערכות, זה לא סוד, אז הארגונים האלה לא יעלבו, ועוד הרבה ארגונים. יש לנו את קבוצת התקיפה שקראת סייבר טופן, היא בעצם עסקה בתקיפה, התקיפה, אחת התקיפות המוכרות שלה, הייתה תקיפה של חברת יחסון מוכרת, סיגנר שירייטי, וכתוצאה מכך היא פרסמה מידע רגיש של מעל ל-30 חברות מוכרות, כמו אוסם, כמו איקאה, אני ארחיב על זה בהמשך. אני רוצה להדגיש דבר חשוב, הסייבר הישראלי, המתקפות, זה שהיינו מתורגטים, היינו מתורגטים עוד גם לפני המלחמה, עם
בעצם מאז המלחמה אנחנו רק הולכים וזה הולך ומתעצם, אבל גם ראינו מתקפות כמו המתקפה על שירביט, כמו המתקפה על מעייני הישועה שקרתה באזור אוגוסט. אז בעצם אני רוצה להראות שקבוצת מלקטים שדיברתי עליה מקודם פרסמה מעל 250 את בעצם זהויות, וכנראה שיש לה אפילו יותר. קבוצת טופן בעצם תרגתה ופרסמה בעצם, זה תמונה מקבוצת הטלגרם שלה, היא תרגתה כמות מאוד רבה של ארגונים וגם הצליחה בהרבה מאוד תקיפות. זה הגיע למצב שבעצם יש ארגונים שהיום מפחדים לאחסן מחוץ לארגון ולא מפחדים להיעזר בעצם בחברות אחסון חיצונית. אז בעצם מה הקונספציה? כן, יש לנו איזושהי קונספציה שגרמה להצלחה הזאת. אז הקונספציה היא בעצם שעד שנת 2023 כל CISO, CIO, מנמר, בעיקרון ביסס את ניהול הסיכונים, הקונספציית ניהול הסיכונים שלו הייתה בעיקר על השקעה בהגנת סייבר בפרימטר הפנים ארגוני. זאת אומרת שבעצם אם הייתה איזשהו השקיעו בעצם מערכות הגנה פנים ארגוניות, אם זה מערכות של ניטור פנים ארגוניות, אם זה מערכות הגנה פנים ארגוניות, אם זה אנשים פנים ארגוניים שחקרו וניטרו את המרחב הפנים ארגוני. זו קונספציה שהתגלתה כבעייתית, אני לא אומר שהיא לא טובה או עוזרת, אבל להישען רק עליה בלבד, התגלה כלא מספיק. כי אנחנו רואים בעצם שקרו תקיפות אסטרטגיות שניהרו את המרחב העולמי בכלל, ואת המרחב הישראלי בפרט. לדוגמה, שירביט שאמרתי קודם, לא התאוששה, נמכרה גם, נמכרה מתחת למחיר שהיא הייתה שווה. מעייני הישועה והלל יפה, והלל יפה היה השקעה של 32 מיליון שקלים מכספי משלמי המיסים כדי להתאושש. אז בעצם הקונספציה הוכחה כבעייתית. כמובן שמעבר להשקעה הכספית, נזק שנגרם מאירועי סייבר הוא נזק תדמיתי אדיר, והוא בעצם יש לו פוטנציאל פגיעה אנושה בעסקים של החברה שאני נתקפת, ומעבר בעצם לנזק הכספי ומעבר לנזק הטכנולוגי, יש פה נזק תדמיתי שארגון נפרץ, במיוחד שארגון שמחזיק נתונים של אנשים, נתונים אישיים, זה בעצם פוגע באמון בארגון. ומה שחשוב לדעת זה שהארגונים שנפרצו הם היו ארגונים שעמדו בסטנדרטים הכי גבוהים של מערכות הגנת הסייבר הפנים ארגוניות. זאת אומרת, לא מדובר על ארגונים שבעצם היה להם מערכת הגנה או איזה שהן מערכות לא מעודכנות, לא טובות, לא מתקדמות. עדיין הארגונים נפרצו. אז מה היא שבירת הקונצפציה? איך אני רואה שב-2024 אפשר ללכת ולהשתפר? הרעיון הוא לעשות שינוי תפיסה בניהול הסיכונים, ולנסות לזהות את התקיפה כבר בזמן ההתארגנות, כבר בזמן שקבוצת התקיפה מתארגנת, בזמן שיש שיח על ידי מודיעין פנים ארגוני, לפני שזה מגיע לפרימטר. בעצם לזהות את האיום, ומה בעצם יקרה ברגע שנוכל לזהות את איום הסייבר בצורה ממוקדת, וגם עוד הרבה הרבה לפני שהוא בעצם מגיע אלינו לפרימטר הארגוני, זה יגרום בעצם לתוקף לעבוד הרבה יותר קשה ולהתאמץ ולגרום לכך שהאסטרטגיה שלו תהיה הרבה הרבה יותר מתוכננת ומקיפה, וזה יגרום לו לעלות הרבה יותר, הרבה הרבה יותר גבוהה של המתקפה. וכאשר שווי התמורה לתוקף הוא הופך להיות מאוד גבוה,
אז זאת אומרת, כמה שעולה לתוקף וכמה שהמעמד של התוקף הוא מאוד גבוה, וזה הופך להיות לא משתלם, פשוט סביר להניח שהתוקף יוותר על התקיפה. וזה בעצם מבחינת ניהול סיכונים נכון. אני רוצה לסיים את במשוואה חשובה, שבעצם מסכמת את כל מה שניסיתי להגיד. תעלות התקיפה חלקי שווי התמורה גדול מאחד, זאת אומרת שהתוקף תקף, עלה לו המאמץ והעלות הייתה גדולה, יצרה מצב שהוא יהיה הרבה יותר גדולה מהשווי של מה שהוא השיג, של התמורה שהוא השיג, אז בעצם אנחנו השגנו פה ניהול סיכונים נכון. אני רוצה להודות לכולם על ההקשבה, ומעבר לנושא שתהיה לנו שנה אזרחית טובה במרחב הסייבר, אני רוצה גם לאחל שתהיה לנו שנה אזרחית טובה גם במרחב האנושי, שנזכה לראות את החטופים בבית במהרה, שנזכה רק לבשורות טובות. תודה רבה. אמן ואמן. תגיד, תשאר אחר כך, כי יש איזה כל מיני שאלות ששאלו. קצת דיברו על זה של, לגבי נתונים של חברות שנתקפו או לא נתקפו, אז יש באמת קצת שאלות לגבי נתונים על תקיפות בעבר שהעלו אותם, כאילו זה התקפות חדשות, ולא היה פרצה באמת בפועל. אבל תשאר, כי אחר כך אנחנו, אני מאמין שיש שאלות מהקהל על הדבר הזה. בסדר? אנחנו קצת עושים שינוי בסדר, מצטער על כל על הבלבול שאני יצרתי. הדובר הבא, רובי כהן, דקה אני אשתף את המסך. רובי, אתה איתנו? אני איתכם, אני פה. אז רובי כהן, גם, האמת שגם את רובי אני מכיר כל כך הרבה שנים, אין, אני חושב שבשונה אנשי... אבל אתה מגלה את הגיל שלנו, לא, לא, תראה את עצמה, אפשר כל כך להסתיר. אני חושב שמראשוני אנשי התקשורת בישראל, אני זוכר אותך בפרויקטים מלפני 20 ומשהו שנה. אז אני חושב... אתה מגלה את הגיל שלנו. יש לך ותק מפה עד אליו ובחזרה. מנהל צוות הפריסלים ב-HP ארובה בישראל, והוא ידבר על השפעות אתגרי אבטחת מידע על פני רשת התקשורת הארגונית. אנחנו בכוונה ב... במצגות האלו, רובי, ואני שמח שאתה הצטרפת, קצת רצינו לעשות הפסקה מהנושאים היותר תיאורטיים של הגנת הפרטיות והבטחת מידע ונהלים ורגולציה, וקצת לדבר יותר על הרשת ומה שקורה בה. אז בבקשה, הבמה שלך. תודה. תודה רבה. אתה יכול לעשות שיתוף? אני בדיוק עושה שיתוף, ותגידו לי שרואים את השיתוף. רואים מצוין. יופי, אז קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי. אז כן, עם שמי רובי כהן, 30 שנה בערך בתחום, הלל כבר הסגיר את זה, מתעסק בעיקר בעולם הנטוורקינג ונטוורק סקיוריטי כבר המון שנים, ואני, איך אומרים, גילוי נאות, אני פה נציג של חברה, של HP ארובה, אז אני אדבר קצת על אתגרים וקצת על פתרונות, ואם אני קצת זולג למוצרים, אז תסלחו לי, אבל המטרה שלי היא דווקא יותר לדבר על האתגרים. אבל יש לנו רק 10 דקות, אני מתחיל לדבר מהר. כי ב10 דקות אי אפשר לדבר על כל האתגרים. ואני מנסה להתחבר גם למה שסגי דיבר לפניי. סגי דיבר דיבר על הקונספציה, דיבר על הנושא הזה של איפה ארגונים משקיעים, נקרא לזה כדי למנוע התקפות. ואני חושב שהתפיסה העיקרית שאין מה לעשות כרגע היא התפיסה שבאמת נקרא לזה עובדת בחלקה, כי ראינו תקיפות, היא הצורה שבה אנחנו עושים איזה שמעגלי הבטחת מידע. זאת אומרת, אנחנו מנסים להגן על הארגון בכל מיני שכבות שונות ומשונות. וכשאני מתייחס רגע לעולם הזה של נטוורקינג, רגע, שקף עובר, כן. אז יש המון, המון אתגרים בעולם הזה שמפים לנו על הנטוורקינג. אז בחרתי בעיקר את הנושא של, אני אקרא לזה, מצד אחד שמירה על סודיות, ואיך אנחנו עושים שמירה על סודיות,
אז יש כל מיני דרכים, בסדר? יש הצפנות, יש כל מיני כאלה. אני רוצה דווקא לדבר על המידור, על המידור ועל הדרך שבה אנחנו ניגשים לרשת. אז נקרא לזה גישה ומידור, וגישה ומידור יוצרים אתגר נוסף. איך מנהלים את המידור? אוקיי? כי בעולם האפליקטיבי, אז אני מנהל הרשאות. בעולם הנטוורקינג, זה קצת שונה. אז אם נלך אחורה בזמן, היו לנו בזמנו כל מיני גישות של סיגמנטציה של רשת. אז עשו סיגמנטציה של רשת בעולם הזה. בזמנו עשו וילנים למיניהם, ועשו איזשהו מידור באמצעות וילנים. התקענו פיירולים בין הוילנים, התקענו פיירול בפרימיטר, ויצרנו איזושהי הפרדה בין אזורים שונים. עם התקדמות הטכנולוגיה, ובמיוחד עם דחיפה של מערכות וירטואליות, גילינו שווילנים לא תמיד מתאים מספיק, עברנו לעולם ה-VXLANים, שילבנו בין וילנים ל-VXLANים, עשינו כל מיני פתרונות דינמיים, שלמעשה יצרו איזשהו מודל שבו אני מחלק משאבי רשת מבחינת סקיוריטי, או מחלק את הרשת מבחינת סקיוריטי, על פי הרול של הדיווייס שהתחבר לרשת. אז זה יכול להיות, אם אנחנו מדברים בעולם הקמפוס, אז זה יכול להיות רול של הדיווייס, שזה יכול להיות מצלמה, זה יכול להיות חיישן, זה יכול להיות יוזר, זה יכול להיות טלפון. ואם אנחנו מדברים בעולם הדאטה סנטר, אז הרול הוא האפליקציה, הוא הסוג של הסרוויס שאני מספק כלפי מטה. ואז מתחיל האתגר, נגיד בעולם הדאטה סנטר, איך אנחנו מייצרים את החציצה, הבנו, חציצה ה-VXLANים, איך אנחנו מייצרים איזשהו מעבר מאובטח בין אותם אזורים. אז אם זה וילנים או VXLAN, אז התחילו לייצר פיירוולים בתוך מערכות וירטואליות, ואז אני כבר לא רק מנהל סרוויסיז, ואני לא רק מנהל שירותים ושרתים, אני גם מתחיל לנהל את הסקיוריטי בתוך העולם הזה הווירטואלי. והתחיל איזשהו תהליך של לדבר האם אני רוצה פיירוול וירטואלי ולשלם עליו במשאבים, או פיירוול פיזי ולשלם בלייטנסי, ולשם למעשה כיוונו כל מיני פתרונות. אז פתרון אחד בא ואומר, אני שם את הסרוויסים של הסקיוריטי, באיזשהו מקום מרכזי, וכולם שצריכים לקבל שירות כזה, עוברים דרך אותו מקום מרכזי. גישה שנייה באה ואמרה, בואו נעשה distributed services, זאת אומרת, לצורך העניין, לצורך הדוגמה פה, אני בכוונה הלכתי לעולם הסקיוריטי ולעולם ה... נקרא לזה פיירולים, בשביל הוויכוח, אם נצליח לייצר תצורה כזאת שהפיירולים נמצאים או בעולם הווירטואלי או בעולם הפיזי, אבל דיסטריביוטד, אני מקבל פתרון שהוא קצת יותר רובסטי. אז קם בתעשייה למעשה איזשהו מושג שנקרא distributed service architecture או distributed service switches, ויש כל מיני פתרונות מעניינים בעולם הזה. אבל אז חזרנו לאתגר הניהול. זאת אומרת, קודם בעולם הווירטואלי ניהלתי הכל מנקודה אחת, מהצד הווירטואלי של הרשת, אוקיי? אם זה לצורך העניין מערכת וירטואלית של VMware, אז דרך ה-NSX אני עושה ניהול של כל הרשתות, וגם הנושא של הסקיוריטי. איך אני עכשיו מנהל את המערכת הזאת, גם כלפי הרשת הפיזית? אז יש כל מיני פתרונות, אחד מהם הוא שלנו, ופה אני, איך אומרים, שוב אמרתי, אני נציג חברה, אז אני קצת מדבר עליו, אבל הרעיון הוא שאפשר יהיה לייצר מערכת, שתנהל את הסיגמנטציה הזאת, ולא רק בתוך העולם הווירטואלי, גם בתוך העולם הפיזי, ולייצר מצב שבו אני בתור מי שמתעסק בסייבר סקיוריטי, לא צריך להיכנס להמון מערכות. אני אוכל לראות ולנהל ולהבין את המידור שלי בעולם הדאטה סנטר מנקודה אחת. אבל עד פה דיברנו על, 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 על דאטה סנטר. בואו נדבר רגע על היוזרים. אז כמעט כל היצרנים היום, וזה לא משנה אם זה יצרני הארדוור או יצרנים סופטוור בעולם הנטוורקינג, מייצרים פתרונות של access control, network access control. אז network access control מאפשר לי, וזה מתחבר מאוד למה שסגי אמר קודם, אם אין גישה, אז אם נזהה את ההתקפה מראש,
אז לא, היא לא תקרה. אבל מצד שני, אני מתחבר בעולם הזה שאם אין גישה, אז אין משטח תקיפה. או הגישה מוגבלת, אז משטח התקיפה מוגבל. לכן, בגישה הזאת, מה שאנחנו אומרים, בואו נאפשר גישה לרשת על בסיס הרול של הדיווייס, על בסיס התפקיד של הדיווייס. אז כמעט כל היצרנים בעולם הזה של Network Access Control יודעים לעשות את זה, ויש מספר יצרנים שהוסיפו כל מיני פתרונות דינמיים. זאת אומרת, שכשעכשיו יוזר מתחבר לרשת באתר א', ולא משנה אם זה בוויירד או ויירלס, ואני בכוונה רגע סוגר את זה בעולם הקמפוס, כי עוד מעט נצא מהקמפוס החוצה, אז כשיוזר מתחבר לרשת, אני אזהה אותו, אני אתן לו את הפרופיל שלו, ורק אז הוא יוכל לקבל משאבי רשת. אני גם יכול למנוע user to user connectivity, או לאפשר user to user connectivity. אם מתחבר לי device כמו מצלמה, או כמו IoT device כלשהו, אז הוא יהיה מוגבל לעולם שלו. כך שניקח דוגמה בית חולים. אם בבית חולים יש הרבה devices של IoT, והם מוגבלים בגישה, ואני בתור האקר מנסה לייצר מצב שבו אני לוקח את הדיווייס הזה של IoT ומתחבר במקומו ומנסה לקבל גישה, אני אהיה מוגבל לאותה גישה של אותו דיווייס IoT שקיבל. אם הרשת שלי קצת יותר חכמה, אני לא אקבל גישה בכלל, כי המערכת תזהה שזה כבר לא הדיווייס, אלא זה מתחזה לדיווייס. אבל זה, איך אומרים, זה כבר משהו אחר. בואו נעשה זום אאוט, אוקיי? אם נעשה זום אאוט, אז דיברנו קצת על דאטה סנטר, דיברנו קצת על קמפוס, אני רוצה קצת לדבר על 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 איך אנחנו מדברים על גישה מרחוק. אז אם עד היום, או עד לפני הקורונה, אני חושב אפשר לומר, רוב הארגונים היו בתצורה כזאת שהיה להם איזשהו דאטה סנטר, אליו היו מחוברים קמפוסים שונים, יוזרים שונים, והיו יוצאים החוצה מנקודה מרכזית. העולם השתנה בשנים האחרונות, קיבל בוסט מאוד עצבני, מאוד רציני בעולם, בזמן הקורונה, למצב שבו יש לנו יוזרים בבית, והם התחברו לכל מיני משאבים, לא רק בתוך הארגון, אלא גם מחוץ לארגון, קיבלו שירותי ענן כלשהם, ואז כאילו, הסקיוריטי, או משטח התקיפה, הפך להיות גם היוזר עצמו שיושב לי בבית, גם עליו, גם אותו אני יכול לנצל כאיזשהו גשר לתוך הארגון עצמו. אז פה קמו כל מיני פתרונות שבאו ואמרו איך אנחנו מסננים את זה, וזה לא משנה דרך איפה אותו יוזר מתחבר, אם זה בבית, בהרטוורטר או בברנץ', אני רוצה להעביר אותו דרך מערכת שבה נזהה ונסנן ונמדר, אוקיי? אז דבר ראשון, אותנטיקציה. דבר שני, מתן הרשאות על בסיס התפקיד שלו. דבר שלישי, סינון המידע. לגישה הזאת קראו בשוק SSE, Secure Service Edge. זאת אומרת, שכשיוזר מתחבר, לא משנה מאיפה, אני לא בוטח בו, Zero Trust Network Access, אני בודק מי הוא, ואני מבקר את כל התעבורה שלו דרך מערכת, והמקרה הזה ב-SSE, רוב המערכות האלה מיישמות פתרונות סינון בענן, לכיוון ה-on-prem או לכיוון הענן. ואם נצא עוד קצת זום אאוט, את זה אפשר לצרף למעשה לטכנולוגיה או למושג היום שקורם אור וגידים ומאוד מדברים עליו היום בתעשייה, זה נושא של SASE. זה Secure Access Service Edge. מה זה אומר? קחו את מה שאמרתי קודם, את ה-SSE, ותוסיפו לו יכולות SD-WAN. איפה זה רלוונטי? בסניפים. תחשבו שיש לי עכשיו ארגון עם הרבה סניפים. אני לא רוצה שכל יוזר ויוזר יתחבר דרך האינטרנט ויבוא אליי לרשת. אני רוצה שכל היוזרים שנמצאים מאחורי סניף שלי, שאני אוכל לטפל בהם בצורה חכמה. אז פה נכנס הנושא של Advanced SD-WAN, firewalling, IDS, IPS, אבל אני חושב שנעשה זום אין לתוכו נושא של סגמנטציה. דיברנו קודם על מידור, אז באמצעות Advanced SD-WAN אני יכול לזהות את היוזר בקצה, להכניס אותו לרשת וואנית וירטואלית, שרק בה הוא מקבל את מה שמותר לו ולא מקבל את מה שאסור לו, ודרכה מגיע אליי,
אלא שירותים שאני נותן לו, אם זה בענן או אם זה באונפרם. גרטנר מאוד אוהבים את הגישה הזאת, לא אתעכב על זה כי כולנו יודעים שלכל אחד מאיתנו יש רק 10 דקות, אז לפני שאסיים, מה שאני מנסה להגיד זה שלמעשה, בשביל לייצר את הגישה הזאת של מעגלי הבטחת מידע, ועדיין לסנן את התעבורה ולייצר מידור, אנחנו יוצרים איזושהי מערכת שהיא, נקרא לזה סוג של היברידית. אני מטפל בקמפוס בצורה של מיקרוסגמנטציה, משתדל לעשות אותה דינמית. אני מטפל במיקרוסגמנטציה בדאטה סנטר, אני דואג לסקיוריטי בין הסגמנטציות השונות, זאת אומרת, גם בתוך הדאטה סנטר וגם בתוך הקמפוס. וכשאני יוצא החוצה, אני יכול להשתמש בשירותי ענן שונים לצורכי סינון, ויש מספיק יצרנים בשוק, כמו זיסקיילר, כמו צ'ק פוינט, כמו נטסקופ, שנותנים את השירותים האלה, שיותנים לעשות סינון, כמו אקסיס, חברה ישראלית מעניינת. ואז אני למעשה משלב את כל הגישה הזאת, משלב מידור, משלב אותנטיקציה, מזהה את היוזר, ורק אז נותן לו את מה שמגיע לו. אילל, אני מקווה מאוד שעמדתי בלוחות זמנים. אחד, כן, תראה, אתה מדבר על התחומים שאני, בוא נגיד, התחומים שאני הכי מחובר עליהם והתעסק איתם ביום-יום, זה ממש, אני חושב שאנחנו צריכים אולי גם להוסיף השנה מפגש שכל כולו ידבר על הנושא של הסאסה. בכיף, יש הרבה מה לדבר, ניסיתי בעשר דקות לזרוק. כן, אני זה מאתגר, נראה פה שעשר דקות זה מאתגר לכל דבר. אני חושב שמה שאנחנו רואים היום, שהרשת נמצאת בכל מקום, זה אומר שהמשתמשים מגיעים מכל מקום, הם צריכים להגיע לכל מקום, משאבי המחשוב נמצאים בכל מקום, הוא אתגר מטורף, כשאני, אתה וגם סגי, התחלנו בתחום, והיינו מתקינים מערכת אחת ואולי שניים, ובזה היה נגמר הסיפור, אנחנו נמצאים היום בעולם מטורף אחר, ולחלוטין בתפיסות שלו, בעולם הגנת הסייבר, זה משנה קצת את מה שלדוגמה סגי דיבר עליו, שצריכים לשנות את הקונספציה של איך אני עושה מודיעין סייבר בכל כך הרבה מימדים, גם בענן ציבורי, גם בדאטה סנטר וירטואלי, גם בסביבות OT, שזה דניאל ידבר על זה בסוף, גם בסביבות של WAN, LAN ווויירלס, זה אתגר מטורף לכל CISO, שהוא רק מתחיל להבין על איזה מקצוע הוא נכנס, שצריכים להבטיח את זה, תודה רבה, תישאר בסוף. תודה לך, אני פה. יש שאלות, ביקשו גם את המצגת, אז נתתי את הטלפון שלך. אין שום בעיה. ברשותך. אין בעיה, אין בעיה. גם המייל שלי היה בסוף. תודה רבה לכם. נתתי גם את זה, אבל אנחנו נשמח אם נשלח לבועז. זה תמיד טוב. אין בעיה. טוב, הדוברת הבאה, אנחנו מנסה ככה לחזור לסדר. הדוברת הבאה, אז היא גם, אחד היא, שיגענו אותה קצת השנה, מאיה, את איתנו? רגע, בוא נראה, אני לא רואה אותה, מאיה? אולי שיגענו אותה יותר מדי. לא, היא אמורה לעלות עכשיו, התכתבתי איתה רגע. רגע, ניתן לה שנייה רגע לראות אם היא עולה, אם לא, אז אולי רומי תעלה. אם לא, אנחנו עוברים דובר. מאיה, את איתנו? אני רואה אותה, אבל היא משום מה לא שומעת. איפה את רואה אותה? יש לך בתמונות. נכון. הנה, נשים אותה אולי פין, אז היא תבין. היי, מאיה, את צריכה לצאת ממיוט. או, תודה. לא יכלתי לצאת ממיוט, כי שמתם את כולם על... אז בועז, תראה רגע שהיא נמצאת בקוסט. בוודאי שהיא נמצאת בקוסט, היא נולדה בקוסט. מאיה, מה ש... אתם תראו, בלשכה טכנולוגיות המידע, ואני שמח שהוא באמת הגוף הראשון בישראל, הראשון בישראל, שקיבל החלטה אסטרטגית, ואנחנו רואים את זה בוובינר הזה, שלא יהיה שום אירוע בלשכה לטכנולוגיות המידע, שלא יעשה בו מאמץ על... של 50% דוברות, ובאמת ענף הסייבר בישראל מאוד מאוד קשה לגייס דוברות, ומאיה השנה ממש השתתפה בלא מעט אירועים של הלשכה, ובסוף לא היה לה ברירה, וגם צירפנו אותה לצוות ההיגוי,
כן, מה לעשות שמוצאים כל מישהי כזאת הכבוד לי. חכמה, חכמה עם המון תובנות, לא מוותרים עליה בקלות, אז אנחנו ממש ממש שמחים שהצטרפת אלינו. אני בסוף אלמד איך אומרים סטריקובסקי, את רואה שלמדתי. זה לא כזה שונה ממך, אתה יודע. קדימה, בבקשה, הבמה היא שלך. השפעות הג'נרייט AI על עבודתו של הסיסו, אני חושב שקצת דיברנו על זה, התחלנו לדבר על זה השנה בכמה מפגשים, וככה היה לי חשוב להביא אותך שתעשי לנו איזשהו סיכום של מה ראינו השנה וקצת מה אנחנו הולכים לראות בהמשך. בבקשה. מעולה. רואים טוב את המסך? חיובי. יופי. מעולה. אז לכולם, כמו שאילל הציג, מהסטריקובסקי לזר, אני עוסקת בתחומי האבטחת מידע והקומפליינס, למעלה מ-15 שנה, וחברה גאה בצוות ההיגוי שלנו. אז היום אני אדבר על כל מה שקשור ל-Generative AI, מגמות, חידושים, סיכונים, איומים, השפעות, וכל מה שקשור לעולמות ה-Cyber Security. אז בואו נתחיל. אז אני מניחה שאני כבר לא צריכה להצדיק או להסביר מה זה Generative AI, כולנו מכירים, כולנו משתמשים בזה, אבל כן, משהו שחשוב לי לשים את הדגש עליו בכל אורך ה... סשן שלנו היום, זה להבין שה-Generative AI הוא פה כדי להישאר ולהתעצם בענק. ואנחנו כאנשי הסקיורטי, הסיסואים בארגונים, חייבים לתת על זה את הדעת, חייבים לגבש מדיניות, לגבש אסטרטגיה, להטמיע תהליכים ובקרות כדי לוודא שאנחנו מוגנים מפני הסיכונים והאיומים שהטכנולוגיה המדהימה הזאת מביאה איתה. אז אני ככה לאורך הסשן אנסה להעלות כל מיני שאלות ונקודות לחשיבה, והיבטים שאני חושבת שהסיסואים צריכים לאמץ, לפחות בשנה הקרובה ואיפה שעה אחת קודם. אז אנחנו ראינו שמנובמבר 22, שה-ChatGPT הגיע לחיינו, נוצר AI בום, קוראים לזה, באמת. כל חברה שמכבדת את עצמה היום, יש לה איזשהו פתרון AI, כלי AI, add-on שנותן מענה של AI, כולם כבר שם. ובמרץ 23 אמרו שכמות הכלי AI שקיימים לשימוש של הציבור עומד על 14,700 כלים. אני בטוחה שהיום כמעט שנה אחרי הכמות הזאת אפילו הכפילה את עצמה של כלים. ההשפעות בעולם של ה-Generative AI עצומות. לפי סטטיסטה בשנת 22 ההשקעה ב-Generative AI עמדה על 92 מיליארד דולר. ואני מניחה שעכשיו בשנה שעשו את הסיכום של השנה הזאת המספרים אפילו יעלו עוד יותר, וגם השוק שיש לכלי ה-AI בשנת 22 זה עמד הנתח שוק על 87 מיליארד דולר, והצפי הוא שעד שנת 2027 זה יעמוד על 407 מיליארד דולר. Okay, זה דברים באמת מספרים ונתונים מדהימים, שזה מוביל אותנו למגמה הראשונה שלנו בהיבטים של ה-Generative AI, שזה ביקוש מועט, כלומר, יש כל כך הרבה כלים, כל כך הרבה טכנולוגיה ותוספים שבעצם מתאפשרים, וגם המשתמשים שלנו רוצים לקחת חלק בכל הטוב ובכל העושר הזה. אנחנו רואים כאנשי הסקיורטי בארגונים שיש ביקוש של המשתמשים שלנו לשימוש בכלים, בפניות של בוא תגילים אני יכול להשתמש, בוא תאשר לי את הכלי הזה, מה אני צריך לעשות כדי להשתמש בכלי אחר. ואנחנו כאנשי הסקיורטי צריכים לגבש איזושהי מדיניות, איזושהי אסטרטגיה של מה אנחנו מאפשרים, למי אנחנו מאפשרים, איזה קריטריונים אנחנו מתקים כשאנחנו מכניסים כלי AI, עם מי אנחנו מתייצים בארגון כדי להכניס אותם, נדבר על זה קצת גם בהמשך. כל הנושא של הפיתוח מובטח, זה responsible AI, אתם יודעים, היום מות הפיתוח הם כל כך אג'ילים וסביבים ומשתנים, שמה לעשות, הסקיורטי הוא לא בראש סדר העדיפויות הזה. והמשימה שלנו, כאנשי הסקיורטי, היא באמת לוודא שהעולם שלנו, שעולמות הסייבר, נכנסים לכל אורך הלייף סייקל של פיתוח המוצר, מהדיזיין והדיבלופמנט והדיפלוימנט והמיינטננס אחר כך, בגלל שכלי ה-AI מביאים איתם כל כך הרבה סיכונים שאנחנו אפילו עוד לא מכירים את כולם, אז מאוד מאוד חשוב שנהיה חלק אינטגרלי לכל אורך התהליך. והנושא של, עוד פעם, של האחריות AI, כמובן, היא גם של הספקים, להביא לנו מוצר שהוא מדויק, ואלגוריתמים אמינים, ולראות שהכניסו את הסייבר לכל אורך הלייף סייקל של המוצר, אבל יש פה גם המון המון אחריות גם עלינו, המשתמשים, כי אנחנו אלה בסוף שמכניסים את האינפוטים,
אתה צריך לוודא שאנחנו לא מכניסים שם איזשהו מידע שהוא רגיש, IP, PII של החברה, לוודא שאנחנו לוקחים את האוטפוט ומשתמשים בו גם בצורה שהיא אחראית, לא להכניס כל דבר איזה, להפעיל שיקול דעת, לעשות את הבקרות המתאימות, ולראות שבאמת אנחנו לא חושפים את הארגון לאיזשהם סיכונים. התמודדות עם רגולציה, דיברו על זה לפני, דברו על זה גם אחרי, לא אמיק, אבל באמת הולכות, קיימות והולכות להיות עוד הרבה תקונות ברגולציות בהיבטים של AI ושמירה על פרטיות, וצריך לתת על זה את הדעת גם. שינויים בשוק העבודה, גם הרבה מדברים על איך AI ישפיע על שוק העבודה, כמה משרות זה הולך לקחת, איך AI הולך להחליף הרבה מכוח האדם שלנו, אבל בואו נחשוב גם על ההזדמנויות שזה מייצר. משרות כמו prompt engineer וכל הדיזיין של ה-UI וה-UX, כמובן משרות בתחום הסייבר שיהיו זמינות עכשיו, באמת האפשרויות פה הן בלתי מוגבלות, וגם בואו, יש גם דברים חיוביים ב-AI בשביל הסייבר, יש הרבה אימות של סייבר של ה-AI למטרות סייבר הגנתי, תחשבו על זה שהמודלים יכולים לרוץ על כמויות אדירות של נתונים ולמצוא אנומליות, חריגות, דפוסי פעולה, למצוא התראות של, למצוא כל מיני נתונים של מתקפות, שמתבססות על מתקפות קודמות שהיו, שבעצם יכולים לייתר לנו את כל הצורך האנושי הזה, בטירואן, יכולו גם לבצע כל מיני פעילויות בסיסיות שנגדיר להם, וככה נוכל להשקיע את כוח האדם שלנו במקומות שהם יותר מקצועיים, ובעצם נגיע ממצב של פעילות גאובתית לאיומים ולמתקפות, ממש למצב של פעילות הגנתית ופרואקטיבית. והמגמה הבאה שאני אדבר עליה, שהיא ככה גם מביאה אותנו לנושא של האיומים והסיכונים, זה כל הנושא של ה-OAS Top 10 ל-LLM. מי שלא מכיר, ה-OAS בעצם ייצרו איזשהו פריימורק, מנו את עשרת הסיכונים הקריטיים ביותר, שהם פרדיקטבל, שכבר יודעים שהם יהיו חלק מעולמות ה-LLM, ושאפשר כבר להתחיל לנסות ולהתבונן בפניהם ולנסות לצמצם את הסיכון. אז בואו ניקח כמה ונדבר עליהם. אז אחד זה כל הנושא של ה-training data poisoning, כלומר הרעלה של מידע. בסוף המודלים האלה מתאמנים על כמויות מידע עצומות. ותחשבו על הסיכון שאם עכשיו אנחנו מרעילים את המידע, מכניסים מידע שהוא שבוי, שהוא מזוהם, שהוא לא נכון בתהליך הלימוד של המודל, אנחנו נגיע למצב שבסוף יש לנו סיכון מאוד גדול, גם של ספקים, שבעצם הכלים שלהם יספקו מידע שהוא לא אמין, שהוא לא נכון, שייתן תוצאות לא נכונות, וגם אנחנו כמשתמשים, נקבל תוצאות שהן שגויות, אני צריך לדעת ולנסות להבין מה נכון ומה לא. סיכון נוסף זה ה-prompt injection, כלומר לייצר איזושהי מניפולציות כבר בשלב כתיבת הפרומפטים, שיובילו את המודל לעשות פעילויות שהם לא אמורים לעשות, וזה יכול להביא באמת לפעילויות לא מאושרות, לדלף מידע, חפשו בגוגל Grandma Exploit, זה איזשהו דוגמה מאוד מאוד טובה וחמודה לדבר הזה. סיכון של Data Leakage, שזה כמובן סיכון הכי מדובר, הכי ידוע, של מידע רגיש, IP ו-PII, שעשוי לזלוק את הוצאה משימוש לא נכון, וחייבים להגדיר במדויק, לשים בקרות וללמד את המשתמשים. וסיכון נכון של over-reliance, או illusionations, כמו שרובנו מכירים, שאנחנו, רובנו כבר יצא לנו בטח לחוות, שכל המודלים מביאים לנו תוצאות שהן לא תמיד נכונות, קצת ממציאים מדי פעם את התשובות שלהם, וזה מקבל אפילו איזשהו מקפצה בנושא של AI Package Hallucination. כלומר, אם עכשיו אני כותבת איזשהו פרומט עם שאלה של קוד, שהאוטקום שאני אקבל הן ספריות, שאני יכולה להוריד, לפעמים הספריות האלה הן לא אמיתיות, מוצרות, הן לא באות מאיזשהו רפוזיטורי ימין, יכול להיות שזה מידע ישן שהמודל יתאמן עליו, אבל גם ההאקר יודע למצוא את הספריות האלה שלא עומד כלום מאחוריהם, ולשמור ספריות בשם דומה עם מלוורים בפנים, ובפעם הבאה שמשתמש יכניס איזושהי שאילתה לפרומט, ויקבל את הספרייה הזאת, ויוריד אותה, ויהיה במלוורים, אם הוא לא יעשה את הבדיקות, אז כולנו יכולים להבין מה יקרה כתוצאה מזה. יש עוד סוגים של איומים, אני לא אכנס להכל מפאת קוצר הזמן, אז בואו נדבר על מה אנחנו, כאנשי הסקיורטי, הסיסוים, צריכים לעשות בארגון. אז יכול להיות שחלק מהדברים פה הם קצת old news, לחלק מהחברות שכבר התמיעו את הצעדים הראשונים האלה, ונמצאים בשלב הרבה יותר מתקדם, אבל כן חשוב לי להדגיש את זה גם מי שטרם התחיל לדון בזה בארגון שלו, וכדאי, והגיע הזמן, כי המשתמשים שלכם כבר לגמרי שם. אז הדבר הראשון זה לעשות סקר סיכונים והערכת סיכונים.
איך זה בעצם רלוונטי לארגון שלכם, אם אתם ארגון שמפתח מוצר, איזה מידה אתם שומרים, מה בעצם תיאבון הסיכון שלכם בחברה, ואיך הג'נרטיב AI נכנס ורלוונטי לתוך כל זה, ואז לגבש ולקבוע יחד כמובן עם הנהלת הארגון, מדיניות, איך אנחנו מאמצים טכנולוגיות של AI. ואחרי שעשינו את זה, אנחנו יכולים לכתוב את ה-AI Security Policy שלנו, הארגוני, מי שלא יודע או לא בטוח איך להתחיל, ChatGPT, BARD, והאחים שלהם יוכלו לתת לכם בסיס מעולה לכתיבה של הפוליסי הזה, ואחרי שכתבתם אותו, אז צריך כמובן ללמד את העובדים, את הספקים, את ההנהלה, מה אנחנו מאפשרים ולא מאפשרים לעשות. אפשר להשתמש בכל הכלים המסורתיים של סשנים ולפר אוכלוסייה, אבל יש גם יכולות כמו לעשות פופ-אפים ברגע שמכניסים איזשהם נתונים למודלים, אפשר לעשות דף נחיתה ברגע שמכניסים לאיזשהו כלי AI אקסטרנה בפעם הראשונה ביום, שבאמת ידגיש את כל מה לעשות ומה לא, וכמובן להטמיע בקרות טכנולוגיות לכל אורך הדרך, יש חברות שיותר התמתנו לפחות בתור התחלה ב-DLP, יש כאלה שבאמת ישימו את זה באיזשהו טנט נפרד משלהם, שכל הפרום והמידע הרגיש יישאר בתוך הארגון, ואני בטוחה שבתחום הזה יהיה לנו עוד הרבה מאוד חידושים בשנה הקרובה. וככה לסיכום, כי כמעט נגמר לנו הזמן, כמה פעילויות שעוד אני ממליצה לעשות בטווח של השנה הקרובה. ראשון, דיברנו על בחינה של ספקים, ליצור איזושהי ועדת היגוי ארגונית לסטייקולדרים רלוונטיים, כמו המחלקה המשפטית, הקומפליינס, כמובן סקיורטי, IT, R&D, באמת כל פעם שיש איזושהי אינישטיבה חדשה או צורך לבחון, אז לעשות את הפעילות המשותפת הזאת ואת החשיבה המשותפת ולגבש את המדיניות שלנו. המלצה נוספת היא לעשות מסמך עמדה שכמובן יעבור את המחלקה המשפטית של מה הפרוט שלנו, מה הגישה שלנו בתור חברה ל-AI, האם אנחנו משתמשים, איפה אנחנו משתמשים, איזה בקרות אנחנו מטמיעים, ולשתף את זה עם הלקוחות של החברה שלנו באופן פרואקטיבי, זה ישים אתכם וימצב אתכם באופן שונה לחלוטין מיתר המתחרים. והנושא האחרון זה שיתופי פעולה. כולנו נמצאים באותה סירה, מתמודדים עם אותם אתגרים, עם אותם דילמות, עם אותם בעיות של איך להתמודד עם הטכנולוגיה הזאת. בואו תשתפו, תשתפו אחד את השני, תספרו מה אתם עשיתם בקהילות טכנולוגיות, בוואטסאפים, בפורומים מקצועיים, כדי שכולנו נוכל לענות מהיתרונות של הטכנולוגיה המדהימה הזאת, כמו שזה מביא איתה, ובו בזמן לשמור על החברה שלנו מובטחת, ולצמצם את הסיכונים כמה שאפשר. אז תודה רבה, מקווה ממש, עם סטופר שהפעלתי שעמדתי בזמן, ומוזמנים שאלתי שאלות. אני לא עוצר אתכם, למרות שאתם תמיד זולגים, ואחד אחרי זה לא מבינים למה אנחנו לא בזמנים, אבל אחד, מאיה, תודה רבה, מצגת מאוד מעניינת, תשארי גם בסוף, כי בטוח יש שאלות. אני חושב שאחד האתגרים הכי קשים שיש פה, שהפתרונות הטכנולוגיים היום, אין שום DLP ו-Web Security, שאתה יכול באמת ליישם, שיעצור את הטיפשות האנושית. כלומר, אם יש לך עכשיו עובד בזדון או בשוגג, שרוצה עכשיו לשאול את ה-ChatGPT על פטנטים לפני שרשמו אותם, כמו שקרה במקרה נוקי, אז כנראה משהו שיהיה מאוד קשה לעצור בשנים הקרובות, ומעניין לראות גם איך השוק הזה הולך ויתפתח. זה בהחלט, בהחלט מעניין לראות לאן זה הולך. אז טוב, אז קדימה, בצד, מה שנקרא בצד מהיר, נעבור לדוברת הבאה. רומי, את איתנו? אני לא רואה אותך. כן, תודה רבה. היו פה כמה קרייססים. כמה קרייססים של החשמל. והרומי, סוף סוף את איתנו. כן. רומי, ברוך הבא. רומי, דירקטורית מחירות בחברת ריפלייז, אבל מי שמכיר אותה, יש לה גם היסטוריה טכנית. שאם היא תרצה היא תספר בעצמה, היא הולכת לדבר, ניסינו ככה לקחת זווית קצת אחרת מהדוברים האחרים, ובגלל זה היה חשוב לנו לאור, שבעיקר דיברו על זה בחודשים האחרונים, על התקפות של הדידוס, התקפות שלילת שירות, והתקפות כנגד API, שעשו בתחילת חודש, לפני חודשיים, שממש ראינו אותם, אז קדימה, רומי, הבמה שלך. מעולה. תודה הלל, תודה לכולכם שזמנתם אותי היום. אז כאמור, שמי רומי לירם, אני מנהלת מחירות אימיה בחברת ריפלייז. היום נדבר על התקפות אפליקטיביות שהיו בשנה האחרונה, מה למדנו, מה ראינו,
ומה באמת אפשר לקחת את זה לשנה הבאה. אז קודם כל, כמו אני חושבת הרבה מאוד חברות, ראינו צמצום בצוותים, חסרים כמעט 3.5 מיליון איש בקבוצות הסייבר כיום. התקציבים גם כן צומצמו לעומת שנים קודמות, אבל זה לא הולך בד בבד עם עם ההתקפות שבעצם והאתגרים שנשארו. שימוש מהיר בפגיעויות ומגוון אתגרים לארגונים גלובליים. דבר רביעי ולא פחות חשוב, או מה שנדבר עליו בעיקר היום, זה בעצם הגדלת נפחי הדידוס שאנחנו רואים היום, לא רק בארץ, גם בעולם. וכמובן אי אפשר שלא לדבר על AI, שכיום משתמשים בו כמעט רק עבור הגדלת נפח הפעילות, אבל אנחנו בטוח נראה גם הגדלה שלו בעתיד. אז בעצם מעט אנשים פלוס מצב כלכלי ותקציבים מצומצמים מביאים לפשרה על הבטחת מידע. כפי שניתן לראות, בעצם יש לנו מעט סופיסטיקיישן, או בעצם זמן של פגיעויות שמאוד מצומצם, נפחים מאוד קטנים, ומאוד ברור שזה ישתנה בזמן הקרוב, כמו שאמרתי קודם, מבחינת ה-AI. אז או בעצם יגדילו את התוקפים, ישתמשו ב-AI כדי לעשות התקפות יותר גדולות, גם מבחינת נפחים, אבל גם מבחינת יכולות חדשות, אבל גם מבחינת ההגנה, אנחנו נראה מוצרים חדשים. בעצם, כפי שאמרתי, לא השתמשו בכל הכוחות ה-AI עד היום, ואנחנו נראה את ההתקפות האלה בעתיד. סליחה שנייה, עם כל ההודעות האלה אני לא רואה שום דבר מה שכתוב פה. בעצם המלחמה בין ישראל לבין חמאס, אנחנו רואים שהם תקפו בעצם מוסדות ישראלים. דרך אגב, אנחנו רואים לא רק מוסדות ישראלים, אלא גם מי שתמך בישראל, למשל אנחנו עובדים המון באירופה, אז אנחנו רואים שגם באירופה היו התקפות מאוד מאוד גדולות, אופי איטליה, אופי ובעוד מדינות, ואנחנו רואים את זה מאוד נרחב. ברור שיש מקורות מימון מאוד משמעותיים. אנחנו לא רואים שהם עקביים מבחינת תזמון, וגם לא מבחינת נפחים, זאת אומרת, תיאום מבחינת ההתקפה שהייתה באוקטובר לבין שאר התוקפים הסייברים. אנחנו בעצם רואים שההתקפה האמיתית הגדולה הייתה 6 ימים אחרי 7 באוקטובר, ותכף אני אראה גם דוגמאות. עשו לנו קצת את החיים קלים, נאמר ככה, לפחות מה שאנחנו ראינו בהתקפות על לקוחות שלנו, השתמשו המון פעמים באותם IPs, ולכן היה גם קל לקשר בין התקפות מסוימות על לקוחות אחרים, ויכולנו להבין שזה אותם IP שמשתמשים בהם שוב ושוב ושוב על אותם מתקפות. וכמובן גם ההיערכות, זאת אומרת, ראו שיש מעט היערכות מבחינת התקפת הסייבר, בהיבט הזה שבעצם ההתקפות היו כמה ימים אחרי, ויש פה שאלה האם באמת זה היה מתואם עם התוקפים הסייברים או לאו. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה בגרף הזה, שכפי שאנחנו רואים ב-7 באוקטובר, זה היה יום עם התקפות מאוד גדולות, אבל ב-13 באוקטובר אנחנו רואים שהיו התקפות הרבה יותר גדולות, שזה 6 ימים אחרי בעצם תחילת המלחמה, מבחינת התקפות ליום. אבל התקפה הרבה יותר גדולה קרתה ב-22 באוקטובר, שמבחינת max attacks volume per day, זה לקח את ה-10 באוקטובר ואת ה-13 באוקטובר בעשרות מונים. זאת אומרת, הייתה התקפה הרבה יותר גדולה. וכפי שאמרתי, גם התקפות שהיו בחול על תומכי ישראל. אז זה מה שאנחנו רואים על הלקוחות שלנו פה בישראל, אבל היו גם התקפות על לקוחות באירופה ובארצות הברית. אז ככה, ממש לסיכום, אני ממש אעשה את זה לסיכום. מה אנחנו יכולים לראות ל-2024?
אנחנו כן רואים שיש גיוס כישרונות שיורד, עדיין קשה לגייס אנשים, וגם מבחינת תקציבים, כפי שאמרנו קודם, הם עדיין לא ברור האם התקציבים כן יגדלו או לא יגדלו, אז אנחנו נצטרך לראות את זה ממש ב-Q1 וב-Q2. גידול ההתקפות הולך ונהיה הרבה יותר מתוחכם, אוקיי? בעיקר שימוש ב-AI ובעוד טכנולוגיות חדשות. אנחנו בעצם נראה שיש שימוש בנפחים נוספים, בגדלים נוספים, במדינות אחרות. בעצם נוכל לראות ולהתרשם בחודשים הקרובים בשימוש ב-AI, כפי שאמרתי. Old Legacy Technologies, כל מי שמשתמש ב-Old Legacy, תהיה לו בעיה. באמת, בהקשר גם לנקודה הקודמת של ה-AI, הם לא יוכלו להתמודד עם ההתקפות החדשות, גם מבחינת גודל ההתקפות, מהירות הגדילה, אוקיי? אז תהיה פה באמת שנה מאוד מעניין מהבחינה הזאת. יש כבר שינויים רגולטוריים שאנחנו רואים אותם שכבר קורים, גם דיברו עליהם, שבעצם המלחמה גרמה לכך שהדס לדעתי ממש ציינה את זה, שהמלחמה בעצם גרמה לכך שיש חוקים שנוצרו ממש אד הוק, ולכן צריך להתאים את עצמנו לכך. גיאופוליטיקה לטקס, אנחנו רואים שיש התקפות ויהיו התקפות כדי לגרום לכאוס, למשל על בתי חולים, וזה יגרום להרבה יותר בלגן והרבה יותר חוסר ודאות מבחינת האנשים בסוף, מי שנמצא בצד השני, בצד המותקף. אנחנו צריכים לשנות את הצורך שלנו, את ההתנהגות שלנו, בעצם מריאקטיב לפרואקטיב, כן להגיע למצב שאנחנו מגנים לפני שזה קורה, לחשוב איך התוקף רוצה לתקוף אותנו, כן להשתמש בכלי AI שיש לנו, ולמרבית החברות כן משתמשים בהם, וכן להשתמש בזה כדי להיות יותר פרואקטיביים. וכמובן, moving ל-unified platform, שבעצם מאחדת כמה פתרונות ביחד, גם מבחינת יכולת ההתמדה, גם זה מתקשר לנקודה הראשונה, שאין לנו כבר הרבה אנשים בצוותי האבטחה, אבל גם מבחינת complexity, שלא לא להשתמש בכמה ונדורים, זאת אומרת, כן לנסות לצמצם את כמות הוונדורים, אנחנו עם מעט אנשים, להיעזר בוונדורים ביכולות שלהם, או גם בשותפים הטכנולוגיים שלנו, ובכך לעזור לצוות שלך, גם אם הוא קטן, גם אם הוא צומצם, בעצם לקבל את מרבית היכולות הסייבריות. אז זה היה ממש בקצרה, על התובנות שאנחנו ראינו מבחינה אפליקטיבית. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות על כל דבר אחרי ההרצאה. תודה, שוב. רומי, מה שיפה, שבאמת התחום הזה של הגנה אפליקטיבית, ואולי בשנה, שנתיים האחרונות, אנחנו רואים יותר את ההגנה ל-API, הוא תחום שהוא יחסית בשל. הוא לא תחומים חדשים, ועדיין אנחנו לא רואים חברות שנערכות להתקפות, שבחלק מהמקרים, חלק גדול מהמקרים כתובות על הקיר, והיו יכולות להיערך, והכלים נמצאים, והן לא עושות את זה. כלומר, פה, כשדיברו על רגולציה, ושאין ברירה, ואם זה לא יבוא ביוזמת הארגונים, מישהו צריך כן לדחוף אותם למקום שכן הם יהיו בוגנים, כדי בסופו דבר לשמור על הנכסים שיש להם משמעויות, כמו שאמר גם יעקב, יעקב עוז, וחבל, חבל שאנחנו לא רואים את זה מהצד, אנחנו קוראים להם לקוחות לפעמים, אבל מהצד של הארגונים, מהצד של הלקוחות, שזה לא מגיע מהצד שלהם, כשיש את הפתרונות, בסופו של דבר. נכון. כי גם לא קשה להטמיע אותם, שזה מה ש... זה מה שהכי מעצבן בסיפור הזה. יש גם מי שיטמיע, ויש גם מי שיתפעל לך את כל המערך, אם זה הוונדור עצמו, או אם זה השותף שמטמיע, אבל יש מי שעושה את הפעילויות האלה, וזה לא מצריך מהצוות שלך ללמוד עוד טכנולוגיות, אתה יכול חלק מהטכנולוגיות להעביר לשותפים שלך, שיעשו את זה עבורך, ובכך גם להוריד, לא אחריות, אבל להוריד בעצם חלק מהכובד של העבודה. להוריד עומס, להוריד עומס. טוב, מי שהכי שמחה שהם לא לוקחים אחריות, זה הדוברת הבאה שלנו, כן? גם, רגע שיתוק.
של נציג מסודר. דנית, את איתנו? אני לא רואה אותך בתמונות. מצאת אותי? הנה את. הלל נמצאה עבדה. שלום לכולם, והלל נעלם. כן, רגע, אחד, נראה לי שהלל נעלם. כן, אף לי המחשב, ועבר למחשב השני. אז בוא בינתיים. ממש ברקע הקריטי, מה שנקרא. אז דנית, קודם כל, תודה שהצטרפת אלינו. מי שלא מכיר את דנית, יש לה מספר תחומי התמחויות, שאחד מהם היא חוקרת פורנזיקה באמת מהתותחיות בישראל, היא לא אוהבת שאני אומר את זה, אבל היא מאוד שמחה שיש אנשים שלא עושים הגנת סייבר כמו שצריך, כי אחר כך הם חייבים אותה כדי להבין מה קרה פה ומה מידת הנזק. ותחום שני שהיא מתמחה בו זה תחום של הגנת הפרטיות במה שנקרא privacy by design, איך עושים עיצוב לפרטיות כאשר בונים מערכות חדשות. אז קדימה דנית, בואי, יש את הבמה שלך כדי לתת לנו ככה overview, מה ראינו בשנה האחרונה ואיך כדאי לנו להיות יותר מוכנים בשנה הבאה. תודה רבה על ההקדמה ושלום לכולם. אני אדבר באופן כללי או קצת יותר מלמעלה על ההשפעה של המלחמות של חרבות ברזל. זה נכון שאני חוקרת ואני אוהבת את החקירות, אני יותר אוהבת את הפיצוח שבחקירות מאשר את קרות האירוע עצמו. מהרקע שלי ומהניסיון שאני מגיעה ממקומות של נקודת מבט לאומית, שמסתכלים על הבעיה הכוללת ומנסים להבין איך אנחנו מגיעים לפתרון טוב יותר. ואני חושבת שהמלחמה נתנה לנו כמה נקודות שאנחנו צריכים לשים אליהם לב גם בעולם הסייבר וגם בלקחים שכל הזמן מדברים עליהם בעולם הפיזי. נוצרה איזושהי מין תפיסה בין עד כמה הטכנולוגיה יכלה לעזור לנו לבין מה אנחנו צריכים לעשות טוב יותר כדי לשפר את תפיסות ההגנה, ולשם, ועל זה אנחנו נדבר בכמה דקות שיש לי. העניין הוא שחלק מהדוברים גם הזכירו כל מיני נקודות שאני אתייחס אליהם, אני רוצה לעטוף את זה, ואם כל אחד ממי שצופה בנו ומאזין ייקח איתו נקודה אחת למחשבה של איך אני אסתכל פנימה ואראה מה הייתה התפיסה שלי ואיך נכון לשנות אותה, אני חושבת שזה כבר יוביל להתקדמות משמעותית ולהגנה הטובה יותר לכולם. אז מה קרה מאז פרוץ המלחמה, מאז השביעי באוקטובר? יש כמה גורמים שהשתנו. אחד זה אנחנו חווינו עלייה מאוד מאוד משמעותית של אירועי סייבר שקרו. התקיפות הפוליטיות התחילו לתפוס תאוצה הרבה יותר בצורה שקצת היינו מכירים מהמתקפות של אופ ישראל שהתחילו ב-2012, ואז ידענו שבשביעי לאפריל יהיו איזה שהן מתקפות דידוס, וכאן פתאום נוצר לא רק גל של תקיפות דידוס וניסיונות להגיע לאירועים, אלא ממש הוכרז חודש הדלפות המידע של ישראל. ואם אתם עוקבים בערוצים שונים, יש את הערוץ של שימי כהן שפשוט המשיך כל הזמן להראות מה התוקפים מפרסמים וכמה ארגונים נופלים וכמה מידע נחשף, באמת בהיקפים מאוד מאוד גדולים שאנחנו יכולים לראות גם בצורה רוחבית. הנקודה השנייה שהשפיעה עלינו היא הגיוס עצמו. קודם כל, האפקט של המלחמה פגע בכולנו גם באופן אישי. כשקמנו בבוקר שלמחרת, בשמיני לאוקטובר, אני וחברי יעקב עוז ועוד נוספים, הקמנו את החמ"ל הזה של השמיני באוקטובר, מה אנחנו עושים? הייתה תחושה שבה אנחנו צריכים לעזוב הכל בצד ועכשיו להתמודד עם המשבר שפקד אותנו. מה אנחנו יכולים לעשות? איך אנחנו יכולים להתנהל בתוך המשבר? אחד הדברים שבמבט לאחור הסתכלתי עליהם הוא שהתגובה הראשונית שלנו הייתה לעזוב הכל ולהתמודד עם המשבר, וזה מה שקורה להרבה מאוד ארגונים כשהם עוברים אירוע סייבר, הם עוזבים הכל ועוברים להתמודד עם המשבר.
וחלק מהיציבות שלנו היא להצליח ולהמשיך להתנהל גם כרגיל בתקופות כאלה. אני יכולה, אנחנו כולנו חווים את זה וכולנו רואים את זה, ולא באמת קל או אפשר לפעמים להתנהל כרגיל, וכולנו היינו צריכים זמן. והגיוס הנרחב הביא לזה שאני מדברת מנקודת המבט של מי שנשאר, מי שנשאר בעורף, בפעילות הרגילה, אבל הרבה מאוד אנשים פשוט גויסו. ואנחנו רואים את זה בהיבטים של מנכ"לים ומנהלים, עובדי אבטחת מידע, עובדי IT, גם אנשי התגובה שאנחנו היינו קוראים להם כשיש אירוע, מומחים שהיינו קוראים להם, כולם הרבה מאוד התגייסו וכבר לא היו זמינים. זאת אומרת, חוץ מההתמודדות האישית, שאני יודעת שאני וגם הרבה מאוד קולגות שלי עברנו, כשאמרנו, אוקיי, עכשיו עם כל מה שאנחנו מתמודדים איתו כמדינה, כעם, אנחנו עכשיו גם צריכים להתמודד עם ענייני הבטחת המידע של הלקוחות שלנו, של הארגון שלנו, פתאום אנשים האלה גם לא היו זמינים. וכל המשק נכנס לאיזשהו סחרור. ונתקלנו בבעיות שגם אם ראינו שיש עכשיו מתקפה על ארגון, וגם אם ראינו דליפה מאוד מאוד חמורה שארגון יכול להתמודד איתה כשהיא עוד קטנה, לא היה למי להודיע. או אם הודענו ולא ידענו שאותו אדם גויס או חלילה עובר ברגעים אלה גיהנום מלא אדמות, אין עם מי להודיע, כי בסוף גם כארגונים וכל המערכות וכל הסייבר, אנחנו בסוף בני אדם מורכבים מיחידים שעובדים יחד. ואלה דברים שהיו מאוד מאוד משמעותיים בתקופה הזו מאז המלחמה. הגיוס עדיין נמשך, אמנם מתחילים להשתחרר, ועכשיו אנחנו מתחילים להתמודד עם ההיבטים של חזרה לעבודה. איך אנחנו באמת מצפים מעצמנו או מאחרים, קראתי שמישהו כתב, איך מצפים שאני אעבור ממדים לז'קט? איך אנחנו עכשיו חוזרים לעניינים? כי בשלב מסוים המשק התחיל לנוע. יש שאומרים שעכשיו אנחנו נעים קצת יותר מהר כדי להדביק את הפער. ואז מה אנחנו עושים עם זה? איך מתאקלמים כולם יחד? וצפויים לנו כמה אתגרים בהיבט הזה. וכשאנחנו מסתכלים על הכל, אז המצב עכשיו הוא כזה, המצב שהיה הוא מה שהיה, ואנחנו מסתכלים קצת קדימה. ואני ניסיתי לחשוב, דיברו הרבה על שינוי קונספציה בעולם הפיזי, בעולם ההבטחה הפיזית, בתפיסות ההגנה שלנו. הייתה כאן גם את ההרצאה שדיברה ספציפית על קונספציה, ואני ישבתי וחשבתי איפה הנקודות שאותן אנחנו נצטרך לשנות. איפה יכולות להיות הבעיות שלנו בתפיסה הסייבריסטית, אם בניהול סיכונים ואם בהתנהלויות במערכות, ומצאתי לעצמי 5 נקודות שאני רוצה לשתף איתכם. הראשון זה ההיאחזות בתחושת הביטחון. אנחנו מאוד רוצים לדעת שאנחנו בטוחים, ולכן הארגונים קונים כלים, מגייסים בעלי תפקידים, כותבים את הנהלים שצריך, מנסים לעבוד לפי הספר ולפי הסדר, ובסוף מחפשים תחושת ביטחון להיאחז בה. הרבה פעמים קורה שארגונים קונים כלים, למשל, אנחנו יודעים את זה, כי הרי ברור לי שמי שנמצא כאן ומאזין הוא מי שנמצא בתוך העולמות האלה, ואנחנו יודעים שקורים הרבה מאוד פעמים שקונים מערכות ולא יודעים לשלב אותם יחד, או לא יודעים להגדיר אותם נכון. אבל תחושת הביטחון הזו שהשקעתי כל כך הרבה כסף בסייבר, זה יציל אותי. יש לי בעל תפקיד ממונה, זה מה שיעזור לי. זו יחזות שהיא לפעמים קונספטואלית יכולה להיות מוטעת. הדבר השני שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בתפיסת הגנה יציבה. זאת אומרת, בניתי את המערכות, הבנתי מה הנהלים שלי, הבנתי את המדיניות, עכשיו אני אשמר את זה כמה שיותר, כי אנחנו כאנשים צריכים את היציבות. וזה גורם לבעיה בעולם שבו התקיפה כל הזמן משתנה ומתאימה את עצמה. גם כשאנחנו מבצעים את הבדיקות, אנחנו מבצעים בדיקות PT, סקרי סיכונים, זה תמיד על פי אותה שיטה. אנחנו בודקים את אותם הדברים. אנחנו בודקים אולי על מערכות שונות, ואנחנו תמיד מוצאים כשלים, תמיד יש מה למצוא, וזה מביא אותי לנקודה הבאה. שאנחנו מסתכלים על עולם הסייבר, אנחנו מתמקדים ביכולות של הקורבן. עשה, לא עשה, עמד בתקנות, לא עמד בתקנות. הפעיל אנטיווירוס, לא הפעיל אנטיווירוס. אנחנו יודעים שזה נכון כשאנחנו מנסים להבין את רמת הבשלות של הארגון.
אבל ההתמקדות הזאת יכול להיות שהיא מסיטה אותנו מנקודת מבט אחרת. ואני קוראת לשנות את הקונספציה הזאת, לשנות את התפיסה, בואו ניקח משהו וננסה להסתכל עליו אחרת. ונקודה חמישית היא משהו שעלה לי מאוד גם בפרסומי הדלפות שהיו בחודש ההדלפות הגדול בנובמבר, זה שמרוב שיש הדלפות ומרוב שאנחנו יודעים שאין 100% הגנה, אנחנו במקום מסוים מפסיקים להתייחס לדליפות האלה, ויש להם הרבה מאוד משמעויות. יש משמעות לאירוע שהיה במוביט, בלא מוביט הישראלית, יש השפעות למה שקרה באוקטה, יש משמעות אפילו עוד למה שקרה בסולר ווינס, יש משמעות לנתונים של העובדים שלנו שדלפו, לכל יש משמעות, ולפעמים העומס הזה גורם לנו לא להגיב, ואנחנו לא מתייחסים לזה מספיק, כי זה נראה לנו דלף, נגמר, וזהו. וכאן כן יש דברים לעשות. אז כשאני שואלת, אז איך אנחנו נשנה, מה נעשה? זו כמובן שאלה שצריכה עוד לעבור הרבה מאוד גלגולים, אבל אני חשבתי על שלב ראשון. שלב הראשון שלדעתי אנחנו צריכים להיערך אליו ולעבור אליו, הוא עניין של הגנה אקטיבית. הזכירו פה פרואקטיביות. עכשיו אנחנו, אני הייתי במערך הסייבר ב-2016, דיברנו המון על פרואקטיביות, אבל השאלה היא מה זה אומר, מה עומד מאחורי הביטוי הזה, איך אנחנו הופכים את זה לאקטיבי. ונתתי כמה נקודות, שאני בטוחה שכשתסתכלו על זה, יש חלק מהדברים שתגידו אנחנו לא עושים בגלל כל הסיבות הנכונות, ואני אומרת בואו נאתגר את עצמנו ובואו ננסה לשנות את הקונספציה. אם אנחנו מתייחסים לתגובה שלנו, כשאנחנו מתמודדים עם אירוע של דידוס, אוקיי, האירוע הצליח לעמוד במתקפת הדידוס, אבל למה אנחנו לא מגיבים? למה אנחנו לא משנים? למה אנחנו למשל לא מדווחים על כתובות ה-IP, אפילו שהן מתחלפות? למה כשעשו לנו פישינג אנחנו לא מדווחים על החשבונות שחסמנו? אנחנו חוסמים וממשיכים הלאה, אנחנו מונעים מתקפה וממשיכים הלאה, ואם אנחנו נגיב אקטיבית, יכול להיות שלאט לאט נוכל לתת פייט לתוקפים. הדברים הנוספים שקורים זה שידוע שבעולמות המודיעין הסייבר, אפשר לזהות מקרים של תחילת תשתיות, של הקמת תשתית תקיפה. רואים הוצאה כספית, רואים לפעמים הקמת דומיינים, רואים כמובן הקמת דומיינים מתחזים, אבל רואים גם הקמת ארנקים, רואים רכישת שרתים ושירותים ופרסומים. יש הרבה מאוד פרמטרים של תחילת משטח תקיפה שאנחנו יכולים לזהות, והרבה פעמים אנחנו יכולים לזהות את זה גם אצלנו. תקן איזו 27001 מדבר על זה של העמידה בעדכון, כבר צריך גם להשתמש במודיעין. אני אומרת בואו ניקח את המודיעין הזה כדי לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות ברמה אקטיבית, ואם אנחנו מסתכלים על זה, אם אני חוזרת לנקודת המבט שבה גדלתי, שהיא לאומית או בינלאומית שהיא רחבה, אני חושבת שהגיע הזמן לשנות את המיקוד מהנחיות ותקנים ולהתמקד כל אחד בארגון, ואנחנו נאכוף את זה, לראות איך אנחנו כמדינה או איך אנחנו כתשתית בינלאומית יכולים להתחיל להסדיר את כל עולם הסייבר. אנחנו נמצאים בתקופה שבה כבר עברו כמה שנים, כבר אפשר להתחיל להסתכל אחורה לדעתי, אפשר להתחיל לשנות את התפיסה. עכשיו דוגמה לשינוי תפיסה, גם דובר על זה וגם ידובר עוד בהמשך, זו דוגמה שממחישה לדעתי שתי נקודות, ובזה אני אסכם. שתי נקודות. אחת זה ההתייחסות לאירועים השוליים לכאורה, תקיפה של אתרי אינטרנט. אם תקפו הוסטינג שיחזיק רק אתרי אינטרנט, אנחנו לא מתייחסים לזה בחומרה, וצריך להבין שאלה צמתים מאוד מאוד מרכזיות, שהתוקפים מחפשים באופן מאוד מאוד שוטף, ויש שם הרבה מאוד מידע מעבר למה שאנחנו חושבים, ויש שם הרבה יותר סכנה לכלל הלקוחות באותם שירותי יחסון, ואנחנו רואים גם את מערך הסייבר הלאומי נכנס חזק לפעילות האקטיבית, אם לא עוזר
להטיל את האחריות על הארגון, אנחנו נתערב ונעזור לו. ואנחנו רואים עוד תגובה שהייתה בנושא הזה, והיא ההפצה שהוציאה הרשות להגנת פרטיות בנושא הזה של שירותי אחסון, שהוציאה ממש שאלון שלם מגזרי לתחום הזה, וזה מצביע על אירועים שאנחנו לא נוטים להתייחס אליהם כחמורים, כדי להבין את המשמעות שלהם ברמה הלאומית, ולכן הגופים נכנסים דווקא לנקודות האלה. אז אין כל כך הרבה זמן, אז ניסיתי להעביר לכם את הפרטים, אבל מי שרוצה הרחבה או שרוצה לשאול שאלות, בשמחה. אז דנית, קודם כל תודה רבה. אני חושב שהזכרת פה המון המון נושאים, הנושא של ריאקטיבי, שתקפו אותי ואני מגיב, לעומת פרואקטיבי, שאני עושה פעולות לזיהוי של תוקפים שכבר בתחילת הדרך, שכבר מנסים לאסוף עליי מידע, או שהם אפילו התחילו לקבל איזושהי אחיזה כלשהי באחד מנכסי המחשוב שלי, ומנסים מה שנקרא לדלג על הנכס הקודם, זה בהחלט קונספציה שחייבים לאמץ אותה. לצערי, אם נסתכל רגע על ההרצאות שהיה אפילו עד היום, כמו דוגמה שרובי דיבר על סגמנטציה, ושסגי דיבר על מודיעין סייבר פנימי ומודיעין סייבר חיצוני, כמו דוגמה שאת הזכרת עכשיו, שתוקפים אותנו, חסמתי, אבל אני לא מעדכן את האחרים. כלומר, אני שומר את זה כמודיעין סייבר פנימי. אם באמת היה שינוי הרבה יותר נרחב בצורת חשיבה שלנו, במתודולוגיית הגנה, אז הרבה מהמתקפות האלו היו נחסמות. דידוס, אתה לא יכול לחסום. אבל התקפות של מניעת סליגת מידע מרשת לרשת או דברים אחרים שאנחנו רואים, זה תופעות שכבר מזמן היו צריכות להיעלם מהעולם, אם היו מאמצים שיטות אחרות טיפה במימוש של הכלים. הטכנולוגיה קיימת. זה לא טכנולוגיה. זה איך אני מתאם את הטכנולוגיה, זה איך אני פורס את הטכנולוגיה, זה איך אני מטפל בה בשוטף, וזה, שם אנחנו נכשלים. לא בטכנולוגיה, טכנולוגיה קיימת. מעצבן לשמוע מה שאנחנו אומרים, אני לא מה שמעטפת חס וחלילה, אבל זה מעצבן לשמוע את מה שאנשי המקצוע אומרים, שזה מצד שני, מצד אחד אתה יכול להתגונן, ומצד שני הארגונים לא עושים את זה. אני חושב שזה פער שקשה להבין אותו. אני חושבת שיש סיבות שהארגונים לא עושים את זה, כמו שיש תקיפות וחולשות שאפשר לתקן, אבל זה יקר מדי לתקן, ולכן אני אומרת, זאת הקונספציה שאנחנו צריכים לשנות. אנחנו צריכים להבין למה הארגונים לא מתקנים ולבוא מגישה אחרת. זה האתגר. היום שבו יבינו שהשקעה בסייבר, אבטחת מידע והגנת הפרטיות, זה השקעה ולא הוצאה, כן, וזה נותן לך יתרון תחרותי, עסקי, אז אני חושב שזה יהיה הגיים צ'יינג'ר הזה בתפיסה הזאת שאת מדברת עליה. דנית, תודה רבה. תישארי לי בסוף, כי בטוח יהיה גם שאלות. הדובר הבא, רגע, אני מקווה שהפעם לא יעוף לי המחשב כמו שהתעופף מקודם. רגע, זה הפעם להעביר את זה בזהירות. כן? גלעד, אתה איתנו? אני כאן. יופי, איפה אתה? אני לא רואה אותך. ממש פה. יופי. אז גם גלעד... גלעד, אני ממש שמח שאתה איתנו, אני מקווה שאנחנו גם מתכננים לצרף אותך אלינו למרכז המצוינות, כדי שבאמת אתה תיתן את האימפקט שלך ואת הידע הרב שלך רב השנים בתחום של הגנת הפרטיות. אז גם גלעד, מה שנקרא באמת מהוותיקים בתחום, מהוותיקים בתעשייה, הולך לדבר איתנו על עולם הגנת הפרטיות, מה ראינו בשנה האחרונה, קצת בהיבטים שונים ממה שהיה לנו בהרצאות עד עכשיו, ומה אנחנו צופים לראות בשנה הקרובה. בבקשה, גלעד. אז שלום לכולם, אהלן לכל החברים והחברות. אני הדובר האחרון, חלק מהדברים למעשה... לא, אתה לא הדובר האחרון, יש עוד שניים אחריך. אופה, אז אני כמעט הדובר האחרון, אבל בכל מקרה חלק מהדברים יחברו, אני חושב ואני מקווה, חלק גדול מהנושאים שכוסו כאן. אציג את עצמי ב-20 שניות, למרות שידידי הלל עשה את זה לא רע, אני מתעסק בהגנת המידע ב-30 שנה האחרונות,
מה שזה אומר מבחינתי זה חיבור בין העולם, חוקים ותקנות וסטנדרטים וחוזים וכאלה מצד אחד, מצד שני העולם הטכנולוגי, ובאמצע שם יש ביזנס, יש חיים. השאלה איך חיים בתוך כל הבלגן הזה, וברווח שבין הטכנולוגיות לבין החוקים, התקנות וכל הבלגן הזה. אז מה היה לנו בשנה האחרונה? אני אדבר רגע ברשותכם בעשר דקות הבאות, נקודת מבט רחבה, מה קורה בעולם, אולי כמעט פריחה מסוימת, מעבר אחד מהשיחות הקודמות, מה קרה בעולם בשנה האחרונה, בלי דגש כמובן על שלושה חודשים האחרונים כאן אצלנו. עולם הפרטיות הולך וכובש יותר ויותר מדינות. הרבה מאוד מדינות מחוקקות חוקים בתחום הזה, אנחנו מדברים על 80 מדינות שרק בשנה האחרונה חוקקו חוקים. נכון להיום אנחנו מדברים על 137 מדינות מתוך 194 מדינות ברחבי העולם שיש בהן חוקי פרטיות. זה אומר למעלה מ-71% מהמדינות בעולם מחוקקות חוקי פרטיות. זה חשוב, זה מעניין, זה טוב לנו כאנשים פרטיים, ואנחנו כעסקים צריכים להבין מה זה אומר לגבינו ואיך ממשיכים לחיות בתוך כל שלל החוקים והתקנות הללו. כמובן בראש וראשונה שמדברים על פרטיות, מדברים על מה שאני קורא גדפר, GDPR, החוק שפרץ לחיינו לפני ב-25 במאי 2018, והוא בעצם שינה את כללי המשחק בכל עולם הפרטיות. מדובר על היבט קצת שונה, זה חוק שאיננו מדבר על סייבר, אלא מפריד בצורה ברורה וחד משמעית בין עולם הפרטיות לעולם אבטחת המידע. הדבר שבעצם בידל אותו מעבר לסדר והארגון שהוא עשה בעולם הפרטיות, שאנחנו מדברים על כנסות עצומים שהולכים וגדלים. אם אנחנו מדברים, מסתכלים רגע על מה קרה בשנה האחרונה, משהו כמו 5 מיליארד יורו שנגזרו על חברות שונות, אם אתם רואים כאן בשקף, אז 3 מהחברות הן אותה חברה. חברה קטנה בשם מטה, שחטפה מכה שאפילו בשבילה, וקצת יותר מאשר מכה קלה בכנף. שרמס, האחד והיחיד, מה שנקרא מקס הזועם בדרכים, אותו אחד, שהסתכל רגע על ההסכם בין ארצות הברית לבין אירופה בנושא של העברת מידע, ביטל אותו במעוף יד, שינה את כל הכללים של העברת מידע בין המדינות, עשה את זה פעם שנייה, מקס הזועם מכה שנית, ושוב ביטל את החוק, את ההסדר בין ארצות הברית לבין אירופה בכל נושא של מעבר מידע. עכשיו מדובר על הסכם חדש. כל הנושא הזה של מעבר מידע בין גבולות הוא אחד מהנושאים הכי מרכזיים והכי מורכבים בעולם הפרטיות ובכלל בעולם הנתונים. המון המון חוקים נוספים נולדו בשנה האחרונה, ולא רק חוקים בעולם הפרייבסי. אני אציין אולי 3 חוקים מאוד מאוד חשובים ב-20 שניות, כי אין לי הרבה יותר זמן מזה. Digital Service Act, זה חוק אירופאי שבא ומדבר על הגינות בהעברת מידע, לא רק מידע פרטי, כל סוגים של מידע, בין חברות שונות, תוך שמירה על ההגינות, על הפרטיות, הבטחת המידע וכו'. ה-AI Act, כל אחד מהחוקים האלה שווה הרצאה שלמה של כמה שעות, אז נעשה את זה ב-20 שניות, זה החוק שהולך ומתגבש, והולך להיכנס hopefully בימים הקרובים מאוד, באירופה, בכל מה שכרוך בהגנת ה-AI, גם הגנת הפרטיות, גם הבטחת מידע, גם הגינות, וגם שהחוק הזה, שגם המידע יהיה נכון, שלא יהיו לנו הלוצינציות. חוק אחרון שמאוד מאוד מעניין, הוא מבחינתי בעצם תמונת ראי של GDPR בחוקי הפרטיות. זה נקרא Data Act.
הדאטה אקט הוא גם חוק אירופאי, שבא ומדבר על כך שאנחנו רוצים לשתף מידע, לשתף כמה שיותר מידע בין חברות וארגונים שמחזיקים מידע בענן, שמחזיקים מידע ב-IoT ובמקומות אחרים. שני צדדים של אותו דבר, הפרייבסי רוצה לשמור על המידע, לא לחלק אותו, לא לסזר אותו בלי ההסכמה שלנו, והדאטה אקט רוצה לעשות בדיוק הפוך, לשתף מידע. ארצות הברית, בארצות הברית, כמו בארצות הברית, הכל צריך לעשות בגדול והכל צריך לעשות בהרבה הרבה הרבה חלקים. היה ניסיון במהלך השנה הזו, במהלך השנים האחרונות, להגיע לאיזשהו חוק פדרלי אחד שנקרא אדפה, to make a long story short, זה לא קרה, אני לא יודע אם זה יקרה מתישהו. נכון להיום יש בארצות הברית חמש מדינות שונות שיש בהן חוקי פרטיות, עוד 8 מדינות בדרך, מאוד מאוד דומה ל-GDPR, אבל גם מאוד מאוד שונה, ומה שעושה את החיים מעניינים, שכל אחד מהחוקים האלה טיפה, טיפה לשונה, מכל אחד מהחברים האחרים שלו. מדינה נוספת שקצת דומה לארצות הברית, וגם יושבת באותה יבשת, היא קנדה. קנדה, קיצור גיאוגרפי, לקנדה יש 10 מחוזות, גם שם לכל אחד מהמחוזות יש חוקים מקומיים. קנדה בקוויבק יצא חוק חדש, חוק מספר 64, שהולך ומחמיר את מה שקנדה כבר מדברת עליו המון המון שנים. חוק הפרטיות של קנדה שנקרא פיפטה, נחקק כבר בשנת 2000. אחד הדברים המעניינים שהחוק הזה אומר, שכל ארגון באשר הוא, אם יש לו פיסת מידע אחת פרטית, צריך להחזיק privacy, privacy officer או DPO. עוד מדינה אחת קטנה, פעם אחרונה שספרתי, היו שם 1,435,261,457 תושבים, הודו. הודו חוקקה חוק מאוד מאוד מעניין וחשוב בנושא הגנת הפרטיות שהתקבל השנה. אחד הדברים שאנחנו רואים בחוקים כאלה, מדינות כמו הודו, כמו רוסיה, כמו סין, זה הדגש על מה שנקרא Data Localization. אין בעיה לתוציאו מידע, כל עוד המידע נשאר ונשמר אצלנו בגבולות שלנו. עוד דברים מעניינים מאוד בחוק הזה, לא נדבר עליו כרגע, אבל אנחנו מדברים על המדינה הגדולה ביותר בעולם, שווה להבין מה החוק הזה אומר, וליישם את הדברים הללו. אז, נראה לי שזה אפילו יהיה קצת פחות מ-10 דקות, תחזיר לי את זה בהזדמנות. לא, תדאג, לי יש כמה שאלות, תשאל אותך בסוף, תדאג, אתה לא תתחמק. אוקיי. מי ששמע אותי מדבר בשנים האחרונות, אני כל פעם מדגיש היטב, כולל בדיונים לא קצרים עם הלל, את ההבדל המאוד מאוד מהותי בין עולם הפרייבסי לעולם הסייבר. היום אני רוצה לא לסתור את עצמי, אלא להגיד דבר משלים. אנחנו המון המון רואים חוקים, המון המון נושאים שקשורים לדאטה גוורננס. אם זה נושא של סייבר, ואם זה נושא של דאטה פרוטקשן, ואם זה נושא של פרטיות, ואם זה נושא של ריספונסיבל AI, אז אני אומר, כל אחד מהדברים האלה הם חלקים בפאזל. הפאזל בסופו של דבר נקרא דאטה פרוטקשן. זה השם שהייתי רוצה להנחיל לעולם הזה שאנחנו כולנו עוסקים בו. כמובן שכמו בכל תחום צריך להיות מומחה למנוע ומומחה לפח ומומחה לזגגות ואשר יודע מה. אבל בסופו של דבר זה מכונית אחת, זה רכבת אחת שנוסעת לאותו כיוון. זה מאוד מאוד חשוב שכולנו נעבוד ביחד. גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה ארגונית. שואלים אותי לא פעם איפה המקומו של DPO, שזה ממונה הגנת הפרטיות. והתשובה היא כן, זה לא ממש חשוב איפה הוא יושב בתוך הארגון, חשוב שהוא יהיה באינטראקציה מלאה עם כל הפונקציות האחרות, בראש וראשונה עם העולם העסקי, דרך העולם הרגולטורי, דרך העולם הטכנולוגי,
שיתוף פעולה הדוק עם ניהול סיכונים, וכמובן עם האחים היקרים של עולם הסייבר. אז אני מאמין ש-2024 תהיה שנת השיתוף והחיבור. כולנו נעבוד ביחד, גם בארץ וגם בעולם. מה שלא אמרתי, איך הדברים האלה פוגשים אותנו, אנחנו מדברים על כנסות גדולות, אנחנו מדברים על ארגונים גדולים, אי שם, בארצות הברית, באירופה, מה לנו ולכל זה עכשיו בתוך כל הבלגן שאנחנו נמצאים? אז גם אם זה לא יפגש לנו ישירות, וגם אם לא נקבל באופן אישי כנס של מיליארד יורו או מיליארד דולר או משהו בסגנון הזה, הלקוחות שלנו מקבלים את הכנסות האלה. ולכן הם דורשים מאיתנו לעמוד בכל החוקים והתקנות האלה, ואם לא נעשה את זה, יהיו לנו פחות לקוחות, ואנחנו עדיין רוצים לעבוד מול העולם, אוהב אותנו פחות, אוהב אותנו יותר. אנחנו רוצים להגיע עם המוצרים ועם היכולות שלנו, עם השירותים שלנו לכל מקום. ואם לא נעמוד בחוקים האלה, אז עלולה להיות לנו בעיה. אז יאללה, כולנו נתחבר, ואני מאוד מאוד מקווה ש-2024 תהיה שנה הרבה יותר טובה, ויהיה לנו זמן, ויהיה לנו קשר, ויהיה לנו יכולת להתעסק גם בדברים הגלובליים האלה שיקדמו אותנו קדימה. תודה רבה. אז גלעד, תישאר בסוף, כי בסוף אני רוצה רגע לשאול אותך אחר כך, אבל נשאיר את השאלה שמאוד מסקרנת אותי, איך בעולם גלובלי, כמו שהחוק לזכויות יוצרים הראשון היה ב-1709, רצתי מהם לבדוק את זה כמובן, ואחר כך רוב העולם המערבי התיישר אליו, ואז שאר העולם התיישר אליו, תחשוב אחר כך איך לענות לי, למה עדיין בתוך ארצות הברית לא הצליחו להגיע להסכמה, בתוך קנדה לא הצליחו להגיע להסכמה, האם יש סיכוי שאי פעם אנחנו נראה בעולם חוק הגנת הפרטיות גלובלי, כי אנחנו כבר לא יכולים היום, אנחנו נמצאים בעולם בלי גבולות. זה שאני גר בישראל, המידע שלי נמצא במערכות שנמצאות בכל העולם, גם בארצות הברית וגם בקנדה, אני ברוב המקרים לא יודע אפילו איפה הוא נמצא, המידע. אתה גם הזכרת את העניין של, שיש מדינות שאתה יכול לקבל הקלות לצורך העניין בהגנה על פרטיות המידע, אם המידע פיזית מאוחסן אצלי, אנחנו יודעים שגם בישראל יש את העניין הזה עם ארבעה פופים של ענן ציבורי שנמצאות פה בישראל, ואז פתאום כן מאפשרים לדוגמה לחברות ביטוח לעבור לענן ציבורי שנמצא פה בישראל, אבל הרפליקציה שלהם נמצאת במדינה אחרת. כלומר, אין היום מידע שבאמת נשאר רק בגבולות פיזיים ממשיים. אז תחשב אחר כך איך אתה עונה לי. שאלת מיליון הדולר. זה ממש כאילו בלתי, אני לא צריך להבין. הרי בסופו של דבר האנושות הצליחה להגיע לחוקים כמו חוק זכויות אדם בכל העולם, שהיא הבינה שזה חוקים לתועלת האנושות. אז למה פה זה לא קרה? איפה הפער? איפה זה נתקע? אתה רוצה לענות עכשיו? תענה. אין לי תשובה ממש ממש טובה מצד אחד. מצד שני, אם אנחנו מסתכלים רגע על איך נראים חוקי הפרטיות בעולם, הוורסיות קטנות, כאן צריך איזה קו 1-900, וכאן צריך כזה כולם עתיקו שבע שנה, כולם עתיקו מאותה תקינה, הם לקחו איזשהו בייסליין ועשו טיפה התאמות מקומיות. טיפה התאמות מקומיות שאין בהן צורך, אני מסכים איתך לחלוטין, ואין לי הסבר ממש ממש טוב. אבל הגוד ניוז, שעם עבודה לא נורא מאומצת, אפשר למצוא מחנה משותף, וזה מה שאני עושה אצל לא מעט מהלקוחות הבינלאומיים שלי, בונים איזושהי תשתית שמחברת את כל הדברים ביחד, כי לא מנהלים 10 פרויקטים. פעם היינו מנהלים פרויקט סוקס ופרויקט איזו ופרויקט פרטיות, היום אנחנו מנהלים 7,532 פרויקטים של פרטיות. היום אפשר, למרות כל השינוי הזה, היות והדברים בכל זאת די דומים, לקחת כמה עקרונות, בו עיקרון צמידות המטרה, צמצום מידע, שקיפות, וכן הלאה, ולבנות פורמט של עמידה בחוקים הבינלאומיים, כזה שיענה על 80-90% מכל החוקים באשר הם. למה הם לא מתחברים? חזון אחרית הימים, אני איתך.
טוב, נקווה שממך ומאנשים באמת שפועלים בתחום יבוא הבשורה, תבוא השפעה כנראה גם לשאר העולם. אז גלעד, תודה רבה. אני לא יודע אם בסוף יהיה לנו זמן לשאלות. אמרנו עד 1:30, אבל מי שמכיר אותי יודע שאם רשום 1:30 זה גרי 2. אז נעבור רגע לדובר הבא. גלעד, תודה רבה. הדוברת, סליחה, הבאה, כן, רינת, את איתנו? רגע, בוא נראה, רינת. בועז, אתה רואה את רינת אצלך בפאנל? רינת, למה את במיוט? יופי. אז רגע, רק נראה שבועז נותן לך קוסט. רגע, הנה, שנייה. יש לה... מחוברת פעמיים, אני נתתי לה... נכון, אני אתנתק. אוקיי, יש לה. טוב, אז רינת, קודם כל תודה רבה שהצטרפת אלינו, עורכת דין רינת רום, שגם כן עוזרת לנו המון לפעילות בלשכה, אז באמת תודה רבה על כל העזרה במשך השנה, שהולכת קצת ככה לנסות טיפה לסכם לנו חלק מהדברים שככה שמענו גם בתחום הגנות הפרטיות, גם בתחום אבטחת המידע, ולדבר על השפעת המלחמה במימד הסייבר בישראל, תובנות והמלצות. בבקשה, רינת. תודה רבה הלל. רגע, אני אשים תכף, אני אעלה את המצגת. אז קודם כל, כן, יש לי גם נגיעה פה עם כמה אנשים בתחום של הפרויקטים שהיו בחמלים, גם עם יעקב, ממש אישר מהיום הראשון, ודנית, שהיו לנו שעות ארוכות ורצופות ביחד. ואני חושבת שאנחנו, כל הנושא הזה של ה... מרחב של הסייבר בתוך המלחמה, אנחנו לומדים ממנו פשוט כל יום מחדש. אני רק אנסה רגע לשתף את המצגת. אוקיי, רואים משהו או שרק אני... רואים את המצגת? רגע, שנייה, נבדוק שיש לך קוסט. הילד, אנחנו לא רואים. לא רואים, רינת, תנסי רגע לשתף. רגע, אני בודק שוב שנתנו לך את השיתוף הנכון. רינת, תנסי עכשיו בבקשה. כן, עכשיו אפשר. נו. רגע, אני רק אעשה את זה. זהו, רואים את זה נכון או שזה בסדר? רואים מצוין. יופי. אז קודם כל, כן, אני גם עורכת דין, גם מתעסקת, גם CISO, גם DPO, גם מתרגלת של הלל. אני מתעסקת בעיקר במדיניות ואסטרטגיה. את השירות המשמעותי שלי בתחום של הסייבר עשיתי בכלל בארצות הברית, במסגרת בשגרירות ישראל, במחלקה המדינית, ושם נחשפתי לעולם שלם, כשעוד היה יחסית בחיתוליו, מ-2014. אבל הפעם אנחנו ננסה ככה לתת את הכיוון של המלחמה. אני אחזור בטח על חלק מהדברים, אבל אני אנסה להתקדם קדימה בשביל לעשות איזשהו ראפ לכל ביחד. אז אם אנחנו שמים לב כבר לפלישה הראשונה של החמאס, שבעצם התחילה באותו בוקר כמה שעות לפני, ואנחנו רואים אחר כך שלקראת 5 בבוקר יש קפיצה מאוד גדולה של בעצם תקיפות של סייבר שהחלו. עכשיו, מה שקורה מאז, גם רומי הזכירה את זה, ביום השלישי פחות או יותר, מהיום השני עד יום ככה בשבוע הראשון, הייתה עלייה גדולה מאוד בתקיפות של הסייבר, כשהם בדידוס ובכלל בתקיפות. עכשיו, אחד הדברים שצריך להבין, ואנחנו תמיד נותנים את הפן הטכנולוגי, הסייבר הוא כלי. סייבר בעצם משמש כאיזשהו כלי נוסף למלחמה שמתנהלת. אנחנו רואים את זה בין רוסיה לאוקראינה, אנחנו רואים את זה בעוד פרמטרים נוספים, כמעט בכל מקום שיש איזשהו הליך מדיני, אם זה בהסכמים, אם זה בחירות, ותמיד הסייבר ממלא תפקיד מסוים.
וצריך פשוט להבין שהנושא הזה הוא דבר שהולך במקביל עם עוד דברים אחרים. עכשיו, מתחילת המלחמה אנחנו רואים כל הזמן עלייה בנושא של התקיפות של הסייבר. השינוי שיש הוא שבעבר היה יותר גניבת מידע. פה מה שיש לנו יותר זה השחתה של אתרים, הרבה תקיפות של דידוס, וצריך גם להבין שהמון אזרחים נכנסו בעצם בשבוע הראשון, בשבועות הראשונים ובכלל למדיה. בהרבה שיתופים ובסרטים, אז הייתה עלייה מטורפת גם בשימוש שלנו כאזרחים ושל הרשויות פה בארץ, בעצם בכל הנושא של האינטרנט. וזה גרם למצב שהכל עלה, גם בשרשרת הספקה, היה אפקט מאוד רחב בעצם בתקיפות שלהם, והתקיפות שלהם משתדרגות וממשיכות. אז אנחנו רואים באמת שדרוג משמעותי בפעילויות של התקיפה. בעבר היה יותר נזק, והיום יש יותר נזק, ובעבר היה יותר דליפה של מידע. כשאני מדברים על נזק, אנחנו בעצם מדברים על משהו ממוקד. הם משתמשים בארגונים, כשיש לפלטפורמה רחבה, לפגיעה של מידע, לפגיעות של תקיפות סייבר, פגיעות בשרשרת ההספקה. יש הרבה מאוד לוחמה פסיכולוגית, ראינו את זה גם, רואים את זה גם, אנחנו משווים על אוקראינה ורוסיה, הרבה מאוד כופרה, כל מיני פוגענים כמו נוסקות של הווייפר, זה בעצם נוסקות שמשביתות את המערכות, או את האמצעי של האחסון. אני כן רגע אזכיר איזושהי נקודה מעבר, עוד לפני המלחמה הנוכחית שם בין רוסיה לאוקראינה, ב-2015, בדצמבר 2015, היה השבתה של מערכת החשמל, רוסיה ואוקראינה, ונפגעה מערכת הבקרה. בעצם הורידו את מערכת הבקרה, ובעצם ברגע שתקפו, אי אפשר היה להרים גם לא בצורה ידנית, אני סקרתי את זה בזמנו לפני כמה שנים, ובעצם היכולת הזאת, ובוא נשבית את המערכת, את המערכת שנותנת מידע, את המערכת שאמורה להגן, את המערכת של הבקרה, זה משהו שאנחנו רואים מהיום הראשון במלחמה הזאת. אם אנחנו מסתכלים גם על המערכות המצלמות, שזה הדבר הראשון שפגעו, ראינו גם לפני כמה ימים גם בצפון, הם הפגיעה שמנסה להיות, היא פגיעה שהיא פגיעה במערכות, פגיעה ביכולות שאנחנו בעצם, יכולות המודיעין שלנו. ומעבר לזה יש כמובן, בגלל שיש פה אפקט מאוד רחב, גם של אוכלוסייה, גם של מערכות, גם של ארגונים שכולם נכנסו לפעולה, גם בנושא של סיסמאות, של חולשות, של הרשאות, של נעילות חשבון אחרי מספר ניסיונות כושלים, שיתופים שאנחנו עושים הרבה. וזה הרבה פעמים מה שקורה אצלנו כשאנחנו בעצם אחראים הרבה פעמים לכל נושא של של הסקיוריטי, שאנחנו הרבה פעמים משקיעים, ולפעמים לא נותנים את הדעת על הדברים הקטנים, על המודעות, על העובדים, ומשמידים את זה בעצם בעצמנו. עכשיו, בתוך המלחמה כרגע, יש בעיקר על התשתיות הקריטיות, יש הרבה מאוד הכוונה לפעילות של טרור בשביל להשבית, גם כחלק משרשרת הספקה וגם כחלק ממצב להשבתה של המשק כולו. אז אנחנו רואים תקיפות שהן נכנסות לארגון הבריאות, לאקדמיה, להספקה של החשמל, של הדלק, מכס, שילוח ימי. תקיפות באות, שוב, ואני מזכירה מה שאמרתי בהתחלה, הן באות יחד עם תקיפה של לחימה בשטח, הלחימה המסורתית שאנחנו מכירים, וזה דבר שהוא כלי ממשי, שהוא צובר תאוצה מצד אחד, ומצד שני הוא עומד בפני עצמו. יש לנו הפגיעות שהיו, יש גם בנושא של נכסים, אם זה המערכות הבטחה הפיזיות, שאת זה ראינו כבר במצלמות ביום הראשון, ממשקים, יש ציוד תקשורת שנחשף, יש מערכות ניטור ושליטה מרחוק, המון פגיעות של תוכן, הרבה דברים בנושא של ה-IoT נפגעים, ממשקים שהם חשופים לאינטרנט, כל הדברים האלה, גם הגופים, גם הארגונים, צריכים לתת את הדעת הרבה יותר מהשוטף לכל הנושא הזה. אנחנו רואים שהתעוזה והיצירתיות של התוקפים גוברת, יש איכות בעניין הזה שזה תקיפות ממוקדות, אם זה התקיפות של הבתי חולים, התרגות של האתרים שמשרתים, יש הרבה מאוד תקיפות של שיבוש של הדידוס,
יש הרבה מאוד תקיפות בתוך המערכות גם לארגונים כמו פאזל, כמו שאחד בעצם, בגלל שזה שרשרת הספקה, אחד מפיל את השני. יש הרבה מאוד אירועים כאלה כרגע. בדרך כלל אנחנו צריכים לזכור שתקיפה של אירוע היא נמשכת לפעמים כמה חודשים שהוא יושב. אז מהתקיפה הראשונה הרבה פעמים צצים דברים שעולים עכשיו בגלל כניסה, שהייתה כניסה ראשונית גם לפני שתקפו בשביעי לאוקטובר וגם בתוך המלחמה עצמה. לכן אנחנו כל הזמן במצב של שדרוג של, של תקיפות שתוקפים אותנו ועצימות. עכשיו, יש כמה תובנות שאני, יש עוד הרבה, אבל כמה תובנות שאני ככה אזכיר אותן. קודם כל, בשביל לקחת איזשהו משהו קדימה וחלק הזכירו, לדעת שבארגון צריך יכולת, צריכה להיות יכולת לשחזר, לשחזר בהצלחה את החומרה, לראות גם כשאנחנו עושים כל מיני ממשקים של גישה מרחוק, לבדוק שבאמת הגישה מאובטחת, שאין, שהיא כבר יש, ראינו שיש הרבה תקיפות של תקשורת למדינת היעד, אז צריך גם להקפיד על הדברים האלה. הארגון, כל התקיפות של הדידוס והסינון של התעבורה, אלה דברים שצריכים לעשות עוד קודם לכן. לא לחכות לתקיפה עצמה. הנושא של אמצעי, של המצלמות, האמצעי הבטחה הפיזיים, להגדיר אותם מעבר להבטחה הפיזית, לדעת להגדיר אותם, להימנע מחשיפה ישירה. אלה דברים שהם הכרחיים, ואנחנו צריכים כרגע לתת להם יותר את הדעת. כוח אדם בשעת חירום. אחד הדברים, וגם דיברו על זה פה, זה הייתה התגייסות ההמונית של כולם. צריך להכין, אני יכולה לגלות לכם שבארצות הברית זה נקרא, יש, לא יודעת כמה יודעים, יש דבר שנקרא ספרינט טים. זה בעצם יחידות מסוימות שנמצאות בכל ארצות הברית, שהן אמורות להיות מגויסות תוך 24 שעות. עכשיו, והן כבר מוכנות לפעולה כל אחד בנושא שלה. גם בארץ יש כל מיני דברים כאלה, והנושא הזה שאנחנו צריכים לקחת את זה גם בתחום של הסייבר. זאת אומרת שיש מערך שמוקם, כמו שיש ניהול אירוע, אבל להכין את כל הדברים האלה קודם. להעלות את הכוננות בחירום. כוננות יזומה גם של החירום המדינתי, גם של, של כל הפעולות הפרקטיות של הממשקים, של הקשחת מדיניות של גלישה כלפי כולם. ואנחנו חוזרים שוב לנושא של המודעות של העובדים. עכשיו, המודעות של העובדים היא לא רק בשביל הדעת, אלא ככל שעובד גם יבין, אז אנחנו מרוויחים פה בעצם גם את ההירתמות שלהם בתוך המערך של ההגנה עצמה. ואלה דברים שמאוד מאוד חשובים, כי הרבה פעמים אנחנו משקיעים מאוד בגדול, ובסופו של דבר יש אירועים של הרבה בני אנוש, ה-human, הרבה פעמים הוא הגורם המרכזי, גם במלחמה. אז הנה כמה המלצות שאפשר לקחת. אז קודם כל, הקטנה של המשטחי תקיפה, לא למפות יותר, זאת אומרת, לעשות מיפוי, להתרכז במה שצריך, לא להתרכז בפרטים, לעשות הרשאות שהן גדולות יותר, להתרכז בפרטים שהן רגישים יותר, ממשקי ניהול שצריכים משהו נקודתי, לאפשר להם רק את המיקוד עצמו, ולא פריסה רחבה. יש את כל הנושא של העדכונים, של עדכונים של הבטחת מידע, התקנה של העדכונים, לא לחכות לרגע הקריטי ורק אז לעשות את העדכונים. לפעמים זה עניין של שעות עד שכבר בעצם הפוגעה כבר נכנסת לתוך המערכת. הגבלת גישה לממשקי ניהול מהאינטרנט. לנסות כמה שאפשר גם ב-VPN, גם ב-APN, גם בסלולרי, לא לאפשר גישה, לפעמים ההגבלה יכולה להיות אפילו לפי שעות, לא רק לפי אנשים, לפי פעילות מסוימת, לראות שמחליפים את זה כל פעם, לראות שגם סוגרים הרשאות, הרבה פעמים אנחנו מאשרים הרשאות ושוכחים לסגור לחלק מהאנשים את ההרשאות, הטמעה של כל מיני מערכות שמרתיעות בעצם על חריגות, גם בנושא של הגלישה, של הגבלה של הגלישה מרחוק, יש לראות בעצם שההגבלה של כל הגישה מרחוק היא בעצם דוחפת הרבה פעמים את כל הנושא של האיומים באופן שזה משהו שמתעדכן באופן רציף, ואז אנחנו בעצם לא מגיעים למצב שהמערכת פתוחה יותר מדי.
וזה צריך להתייחס גם לכתובות של ה-IP, גם ל-VPN, גם לשרתים המסחריים, גם לשרתים החינמיים. הרבה פעמים ארגון חשוף גם לשרתים שהם מסחריים, גם לשרתים שהם חינמיים. הקשחה של כל העמדות קצה, לראות שבשגרה לא נעשה כל מיני, הרבה פעמים אנחנו נותנים בשגרה חשבונות עם הרשאה גבוהה יותר, יכול להיות שכרגע צריך לחסות איזשהו בדק ולבדוק שאנחנו מורידים חלק מהקשחות האלה, לבדוק כמה אנשים נכנסים בעצם באותה נקודה לאותה רשת, לוודא גם כן שבתוך העמדות, לוודא בתוך העמדות עצמם, שבשרתים מותקנים מערכות וגרסאות שהן מותקנות, הגנה על האתר הארגוני, בכל, לעבור על כל הדברים האלה, לא להשאיר את זה ברמה של אוקיי, עשינו סקר סיכונים לפני חודש, אז זה מספיק. בדינמיות שקיימת כרגע, אנחנו צריכים כל הזמן להיות בבקרה על הדברים האלה. הגנה על אפליקציות שיש, יש הרבה פעמים ארגונים שיש להם אפליקציה, אז לעשות גם שם הקשחה. שימוש בכל הנושא של ה-protection brand, לבדוק כל מיני חריגות, דוגמאות של אתר אינטרנט שמפעילים, דוגמאות של התחזות, אם זה דרך הטלפון. ואנחנו מגיעים שוב לנושא של האנשים, הגנה על הדואר האלקטרוני, לחנך ולהעלות את המודעות גם אצל העובדים, לא לפתוח כל לינק, לבדוק אם זה ספאם. עכשיו, חלק מהדברים האלה, אנחנו יכולים להטמיע כבר בתוך המערכת, וחלק מהארגונים באמת עושים את זה. אבל זה הזמן שוב לבדוק את כל הנושא של ההקשחה בספאם, בנוסקה, להגדיר, יש הגדרות ספציפיות, שארגון ברגע שהוא מקבל אימייל עוד לפני שהוא הולך לאותו עובד פרטי, יכול כבר לנטר חלק מהמערכות, לנצל את זה. זה מערכת הגנה שהיא פשוטה, מבחינת שמה שמצריך בשביל להתקין אותה, אבל היא עושה את העבודה בייחוד, כאשר יש לנו הרבה פעמים עובדים שנכנסים לכל מיני לינקים שהם לא רצויים. בתוך זה, ברגע שאנחנו נותנים איזשהו מודעות, אנחנו משרים את המודעות הזאת, משרשים אותה גם ברמה של התודעה של האזרחים. לעלות יצא הרי גם את הקמפיין של המשתפת של מערך הסייבר, שהוא קמפיין מעולה, בנושא של גלישה ושיתופים, ואנחנו באמת צריכים להעלות גם את המודעות הארגונית וגם את מה שאנחנו בעצם עושים בפועל בכל ביום יום. ואנחנו צריכים לזכור שהאוכלוסייה מורכבת לא רק מהאמצע אלא גם מהקצוות, אם זה ילדים שצריך לתת שם מודעות גדולה יותר, אם זה אנשים מבוגרים שלא תמיד יודעים גם לתפעל את הטלפון או גם להבין בכלל מה הלינקים שנשלחים או הפישינג. יש לנו גם את הנושא של בדיקה של שרשרת ההספקה, לוודא גם שהספקים עומדים במתודה, יש מתודה של מערך של המסל של מערך הסייבר, לבדוק שהם עומדים במתודה של מערכת ההספקה, לא להשאיר את הדברים האלה לסוף. הנושא של ההבטחה, אם את דקה לדקה לסיום, כי אנחנו רוצים לסיים ככה עד שתיים, ככה לעטוף את הכל ככה בשקף סיום. אז הנה, אז ההבטחה, כבר נגעו בנושא הזה של המצלמות, נגעו בנושא של ההבטחה הפיזית, צריך את כל הדברים האלה לזכור. והנה זה בדיוק מגיע לסיום. אחד הדברים שאני מובילה גם כבר כמה שנים, זה את הנושא של building capacity. אני לא אכנס כרגע להכל, אבל זה בסופו של דבר מתייחס להירתמות של כולם, בשיתוף הפעולה, לעבודה ביחד, לממשקים שראינו אותם עובדים מצוין באופן האזרחי לפני שהם עבור לפחות בחודש הראשון של המלחמה. הדבר הזה הוא הכרחי וחשוב. זה קצת להוריד אגו, קצת יותר לשתף פעולה, קצת יותר לעבוד ביחד. בסופו של דבר זה ממנף את כולם, זה ממנף גם את המשק, זה ממנף את הכלכלה וגם את הארגון עצמו, כי ברגע שנוצרים עוד רעיונות, נוצרים עוד שיתופי פעולה, זה אומר שצריך לייצר הרבה פעמים עוד אפליקציות, או עוד תוכנות, או עוד מערכת הבטחה, והרווח הוא של כולם. אז לא לישון, ולא להעביר את זה לטייס אוטומטי, ובגלל שיש מישהו שהוא הסיסו, והוא המנמר, והוא כבר העביר, בפן של האחריות אני מזכירה שהאחריות של כולם. של כולנו, גם כאזרחים, גם כמדינה, גם כגלובל,
ולא להשאיר את הכל כמו שזה, אלא להתעורר, ובסופו של דבר זה יגן על כולנו. תודה רבה. רינת, תודה רבה. תראי, בישראל, אני חושב שזה אחד הדברים המדהימים, האקו-סיסטם הישראלי, אפשר גם לראות את זה אפילו באירוע שלנו עכשיו, היום, הוא אקו-סיסטם מדהים. כלומר, אנחנו בהחלט, תסתכלי, יש פה אנשים מתחומים שונים, ואני חושב שאין מישהו בדוברים שלא מכיר אחד את השני מלפני, או לא נתקל אחד בשני מלפני, עם כל סך המגוון תחומי התמחות שיש פה. ובהחלט בישראל אנחנו רואים את השיתופי פעולה אלו יותר ויותר, וזה יפה. אז רינה, תודה רבה. והדובר האחרון, שממש ממש אני שמח שהוא איתנו, דניאל. רגע. כן, שלום, שומעים אותי? אז דניאל, דניאל, דניאל זה עוד דוגמה נהדרת למישהו ששיתוף הידע שהוא מבצע הוא מדהים. אז קודם כל דניאל, אחד אני רוצה להחמיא לך על אתמול, התמונה שעלתה לאינטרנט, שרואים אותך על במה בפאנל שיש בו רק נשים, במה מלאה בנשים, פאנל שעוסק באוטי. עכשיו אם אתה זוכר את השיחות שלנו, כמה זה קשה לגייס מרצות ודוברות לאירועים כאלה, אז אני חושב שאתמול הוכחת, הצבת רף של אחת. כמה, אחת הייתה חסרה, אבל חמש דוברות היה צריך להיות לך אתמול. נכון, נכון. רק על אותי, אז כל הכבוד, מדהים. וכן אז... הרבו, כן הרבו אירועים אחרים בישראל, שיקבלו את הדוגמה ממך. איך צריכים, איך צריך להתקיים אירוע, ש... כמו שאנחנו בלשכה דוחפים שיהיה 50%, 50% בכל אירוע, כי נשים, ואנחנו רואים את זה במיוחד עכשיו, בשלושה חודשים, בחודשיים האחרונים, נשים הן חלק בלתי נפרד ממה שאנחנו קוראים לו מערך ההגנה של מדינת ישראל, אז בטח ובטח גם בסייבר ובהגנת הפרטיות. דניאל הולך לדבר איתנו על כל הנושא אולי הכי קריטי, שאני חושב שככה, טוב שאתה נותן את הסיכום בסוף, על כל הנושא של הגנה, תשתיות לאומיות, תשתיות קריטיות, תשתיות של מפעלים, כל מה אנחנו קוראים לו OT Security, ששם לצורך העניין, אם מישהו מבצע פריצה ומצליח לחדור, זה יכול להיות נזק שלא רק נזק כספי, או ביטוחי, או דליפת מידע, אלא ממש נזק של אובדן חיים. אז קדימה, דניאל, הבמה שלך, תודה. רואים את המצגת שלי? רגע. רק תעביר למסך מלא, דניאל. מסך מלא. עכשיו בסדר? לא, תעשה, הנה, עכשיו מצוין. חברים, קודם כל תודה רבה לכל אלה שנשארו מחוברים. תמיד טוב להיות הדובר האחרון, כי בסך הכל זוכרים אותו. אני גם רוצה להגיד שעמדתי בבקשה של הלל, ואני אציג רק 8 שקפים, הוא ביקש 7-8, אז אני מציג 8 שקפים, הולך לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, שהוא קצת שונה ממה שדובר פה בבוקר, שדובר על הרבה הפרטיות, על מידע. אנחנו נדבר על אבטחת סייבר למערכות תפעוליות, למערכות תעשייה, ואני כבר אומר, שכאשר בעולם ה-IT כולם מדברים על ה-CIA, על ה-Confidential Integrity Availability, ויש חברות שמנסות לסובב את האותיות IAC, AIC, כולל גרטנר ואחרים שלא מבינים בתחום, אז אנחנו נדבר על מונח אחר שנקרא SRP, Safety, Reliability, Productivity, בטיחות תפעולית בראש, ו... זו המשימה שלנו, וכל מה שנעשה אנחנו נתמקד בבטיחות ואמינות תפעולית, וכמובן ברציפות תפקודית. מי שלא מכיר את הפעילות שלי, אז אני רק כמה שנים בתחום, 45 שנים במגוון של פעילויות, בפחות או יותר ב-13 שנים האחרונות יותר מעורה, בתחום אבטחת סייבר למערכות תעשייה, מערכות תפעוליות. אם דובר היום
שחסרים אנשי אבטחת סייבר בתחום ה-IT, אז בתחום ה-OT לא שחסר, פשוט אין, לא קיימים, באמת כמות קטנה של מומחים שקיימים גם בארץ וגם בארצות הברית. הפעילות שלי לא רק ממוקדת לתחום הזה, אלא כפי שאילן הציג, אני גם מעביר את המידע. אתמול היה כנס מוצלח שבו העברנו המון המון מידע. אלי, אני עורך את הכנס ICA CyberSec מ-2016, מעביר הרצאות והדרכות, חבר בוועדת תקינה, וגם חבר בוועדת היגוי בסינגפור בתחום OT Cyber Security, אז בהחלט פעיל בתחום הזה, ומעביר ידע כל מה שנדרש. רק ככה כדי להדגיש את הנושא של ההבדלים בין IT ל-OT, אז כפי שהסברתי, ב-IT אנחנו שומרים על המידע, ב-OT אנחנו שומרים על חיי אדם. כשאנחנו מדברים על תקיפות, חשוב להדגיש שמרבית התקיפות, ואם אני אגיד מרבית, כמעט כל התקיפות שהיו בעולם, הם בתחום ה-IT. וכמות התקיפות בתחום ה-OT למזלנו היא קטנה, ויש גם סיבה לכך שאולי זה פחות מעניין את האנשים שרוצים להרוויח מזה כסף, ואולי מעניין רק את האויבים שלנו שרוצים לגרום למבוכה. אז אני רוצה להגיד פה שיש אנשים שטוענים שמאז הסטאקסנט, OT Cyber Security התחיל במאי 2010 עם הסטאקסנט. זה לא שלא היו לפני זה תקיפות, היו תקיפות, אבל במאי 2010 קרה אירוע מאוד מאוד רציני, שבו אנשי בקרה עקשנים, כולל כמוני, הבנו שמערכות שהן ארגפ מהודדות, הן לא בהכרח בטוחות, וניתן לתקוף אותן גם, ואז חל שינוי בגישה. אם בעבר דרשו מערכות מבודדות, ארגפ, הנהלות אמרו נא לחבר בין המערכות. ואז קרתה איזושהי תקלה, חלק מהאנשים לא הבינו את המונח נא לחבר, והתחילו לייצר מערכות שטוחות ורשלניות, שהותקפו בהמשך, לא עבדו כמו שצריך, ויש כאלה הרחיקו לכת והמציאו מונחים שעשו מהם טרנד ואידיאולוגיה, כמו IT-OT Convergence. נא למחוק את המונח הזה, זה מונח שהוא רשלני, הוא מעולם לא הוגדר, וצריך במקום זה להגיד Secure IT-OT Interfacing. ואני עוד אדבר בהמשך על הנושא הזה כשאני אסכם את השיחה. לגבי התקיפות, אני הבאתי פה פרסום מהחוברת של חברת ווטרפול, מה שהם פרסמו, ואתם רואים פה גם את הכמות הקטנה של התקיפות, אבל אתם כן רואים את הגידול המשמעותי של המספרים, וגם אתם רואים את התעשיות שאותם תוקפים. שימו לב, אתם רואים פה קצת חברות חשמל, קצת חברות מים, אבל הרבה תחבורה והרבה תעשייה בתעשיית המזון. אז רואים פה גידול. רק מה אנשים שוכחים להגיד? שוכחים להסביר מהם התקיפות האלה, ואותם האנשים שרואים את הגרפים האלה גם שוכחים לשאול את עצמם, מה זה בעצם תקיפה? מה באמת קרה? יש אנשים, כפי שאמרתי, או טוענים שהיו כ-50 תקיפות בעולם במשך 13 שנים מאז הסטאקסנט, ויש גם אחרים שלא מתביישים להגיד שהיו 17 מיליון תקיפות ו-34,000 אנשים נהרגו, וכשביקשתי מאותו המומחה, תהיה תועיל ועכשיו בתופחה, צפר לקהל פרומיל אחד מהאירועים האלה, אז הוא אמר, אני לא יכול לגלות, זה מידע סודי. אז חברים, כנראה שהמספרים הם לא שם. אבל אני רוצה להתמקד ורוצה להסביר שכולנו נעשה קפיצת מדרגה ונבין קצת את הנושא. יפה. אז שכולם דואגים
על סיכוני סייבר, אני רוצה להחזיר את כולנו אחורה. לפני שמדברים על סייבר, בוא נדאג שאנחנו יודעים לזהות תקלות ובעיות תוכנה ולטפל בהם. שהצוות שלנו, המומחים שלנו ידעו לטפל בזה. כהמשך לזה, בואו נוודא שאנשים שלנו יודעים לזהות פעולות שגויות של אדם מורשה, וזה כבר הוזכר פה בין אם בזדון או לא בזדון, אבל בואו נטפל בזה קודם, ורק בסוף נתייחס לתקיפות סייבר. למה? כי אם אנחנו נהיה מוכנים היטב לשני הדברים הראשונים, אנחנו נדע גם להתמודד עם אירועי סייבר, גם בגלל העובדה שהאירועים האלה בתחום האוטי הם אירועים נדירים. ויש כאלה שיודעים להגיד אירועים כמו קולוניאל ואולדסמאר ועוד דברים שקרו, ולגבי הבקר מחברה ישראלית שפורסם שגרם לתקיפת סייבר, ואני באומץ רב קמתי באותו בוקר ופרסמתי מאמר, אל תאשימו את הבקר בתקיפות סייבר, כי בקרים נועדו להבטיח פעולה אמינה ובטוחה של מערכות, ואת ההבטחת סייבר בואו נשיג באמצעות ארכיטקטורה נכונה, תכנון נכון, תחזוקה נכונה וכך הלאה. אז בואו נתקדם עוד שלב אחד קטן ונסביר למה בעצם קיימים אירועים. אז אחד מהסיבות זה הגנה פיזית היקפית חלשה. הגנה פיזית היקפית זה התנאי הראשון שאנחנו, הדאגה הראשונה שאנחנו צריכים להתייחס אליה, ונא לבקש מאנשי הביטחון ומכל הממונים, תבדקו שכל המתקנים והקרובים והרחוקים יהיו מאובטחים. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה בעבר, לא נדרש תכנון מאובטח, לא דרשו את זה, עכשיו צריך לטפל בזה. והדבר האחרון, כמובן, הדרכות לעובדים. הדרכות לעובדים זה דבר מאוד מאוד חשוב לנושא הזה. הייתי רוצה להתמקד עכשיו בשקף הזה, ולהסביר על איזה אירועים בכלל אנחנו מדברים. כשאנחנו מתייחסים לתחום האבטחת סייבר על מערכות אוטי, בואו נדבר מה קיים. אז בארגונים שיש בהם גם IT וגם OT, בואו נסתכל, נתחיל משמאל לימין, ויש תקיפות שמשפיעות אך ורק על מערכות המידע. למרות שזה מפעל, יכול להיות חברת חשמל, או יכול להיות תאגיד מים, או יכול להיות מפעל תעשייתי, אבל התקיפה משפיעה רק על חלק ה-IT. אין לזה כל השלכה למערכות OT, אבל הרבה מאוד פעמים בגלל שזה קרה במפעל תפעולי, אז מדביקים לו גם את השם הזה, וזה לא דבר נכון. אם אנחנו מתקדמים לשלב נוסף קדימה, אז אנחנו מדברים על תקיפה שמתחילה ב-IT, אבל יש לה השפעה עקיפה על מערכות ה-OT. לדוגמה, קולוניאל פייפליין שבו השביתו ל6 ימים, את האספקת הדלק למזרח ארצות הברית, וכל העולם היה מאוד מאוד מודאג, הנה תקפו את מערכות האוטי. פשוט אותם האנשים פעלו ברשלנות, לא היה שום צורך להשבית את האספקת הדלק לחוף המזרחי של ארצות הברית, בוודאי לא ל6 ימים. אם מישהו אומר, תשמע, אני נכנסתי לפאניקה ודאגתי והייתי מאוד זהיר, יפה מאוד, תיקח כדור הרגעה, ותוך 6 שעות, 12 שעות, תתעשת ותחזיר את זה לפעולה. למה לא החזירו את זה? כי מישהו פירש את ההנחיות של הרגולטור, שהרגולטור אמר שבתחום מערכות תפעוליות, כולל הספקת דלק, אם יש לך אירוע חמור, אתה חייב להחזיר את השירות תוך 6 ימים. אז מה עשו המנהלים החכמים? הם פשוט לקחו את עצמם את כל 6 הימים וחקרו וחקרו וחקרו. הבינו שלא הייתה בעיה. הבעיה הייתה בתחום הבילינג.
בתחום הוצאת החשבוניות. אז זה עוד פעם, רשלנות. בבקשה, תבנה מערכת שבה תוכל לספק דלק לאלפי תחנות דלק בארצות הברית, גם אם מערכת ה-IT טיפול, תמצא בדיוק כמו שכולנו מקבלים מים כל יום הביתה, ואף אחד מאיתנו לא יודע שאולי המערכת ה-IT בתאגיד המים בכלל לא עובדת, אבל המים מגיע, למה? כי מישהו דאג לבנות מערכת מתוכננת בצורה נכונה, שבה הספקת השירות היא גם, היא פועלת גם אם IT לא עובד. הסוג תקיפה הבא זה שוב מתחיל ב-IT, שימו לב, אנשי IT נא להתחיל לדאוג, שוב מתחיל ב-IT, דוגמה, מה שהוזכר קודם, התקיפה באוקראינה ב-25 בדצמבר 2015, הייתה תקיפת IT, אבל היא התפשטה לתוך רשת האוטי וגרמה להשבתה של אספקת חשמל לכל העיר, לכל העיר למשך 6 שעות, לא ניתן היה להחזיר את אספקת החשמל, והעובדים נאלצו לצאת לשטח ובאופן ידני הרימו את המתגים והחזירו את אספקת החשמל. במקרה הזה הייתה תקיפה כפולה. בזמן שהאירוע הזה התרחש, הם חסמו בדידוס את המרכז לקבלת הודעות, ואנשים בחברת חשמל רואים שעל המסכים שצריכת החשמל בעיר יורדת באופן מאוד מאוד מהיר, ואף אחד לא מתקשר להודיע שאין לו חשמל. אז הייתה תקיפה מאוד מאוד מתוחכמת, אבל שוב היא התחילה בתחום ה-IT. ורק בסוף אנחנו נדבר על פגיעה ישירה ומכוונת במערכות האוטי, דוגמת הסטאקסנט. סטאקסנט נועד כדי לגרום לנזק למכונות. בכלל, כאשר אנחנו מדברים על הנזקים במערכות אוטי, אנחנו יודעים להגדיר 3 שלבים. שלב ראשון זה השבתה. השבתה זה לא נעים, אבל זה עדיין לא נזק מאוד מאוד גדול, השבתת השירות. בהמשך, נזק למכונות הייצור, אלה שאמורים לספק את החשמל או מים או כל דבר אחר, ודבר שלישי, סיכון לחיי אדם. זאת, למה בעצם אני מראה את השקף הזה? שימו בבקשה את השקף הזה מעל השולחן שלכם. בתמונה, וכל פעם שמישהו ידבר על תקיפה של מערכת תפעולית, תסתכלו על השקף הזה, תגידו, זה סוג 1, 2, 3 או 4, ומיד תבינו מה באמת קרה. חשוב להבין מה קרה, כי אז אנחנו גם יודעים איך להגיב, וזה אלה דברים מאוד מאוד חשובים. בסיכום לגבי מה היה לנו, אני רוצה לסכם את מה שכבר אמרתי. אז ב-2023, כמו שאמרתי, מרבית התקיפות היו מכוונות לפגוע במערכות ה-IT, שמה הבעיה העיקרית, מערכות OT, לא תוקפים אותן כי אין בזה כסף לארגוני פשע, מספר התקיפות היה קטן וכך הלאה. מה צפוי ב-2024? המגמה תימשך והתוקפים יחפשו דרכים לעשות כסף. כמובן צריך גם להיזהר ממדינות עוינות שינסו לייצר תקיפה שעלולה לגרום לסיכון לחיי אדם, כמו שהיה בערב הסעודית ב-2017, הסעודי הרמקו, ששם בכוונה, הכוונה הייתה ממש לפגוע באנשים. אז מה שכן יימשך, ארגונים ימשיכו עם מערכות אוטי מהופכות באופן רצלני. אנשים בלי בושה מפעילים מערכות שניתן לגלות אותן באמצעות תוכנה כמעט חינמית שודן, ולראות בדיוק לא רק על איזה מערכת מדובר, איזה אפליקציה, מה כתובות IP, איזה בקרים יש שם, איזה פרוטוקולים יש שם, מערכות שתוקות רשלניות. מה צפוי עוד ב-2024? אני רוצה לומר באופן מאוד מאוד אמיץ, ואני מקווה שאני לא אטעה,
תקיפות אותי רנסומבר, שיש אנשים שכבר התחילו להמציא אותם, אמרו לנו יש רנסומבר, למה שלא יהיה גם לכם? אז לא יהיו תקיפות רנסומבר למערכות אותי, והסיבה, כי אין בזה כסף, אין המידע באותי, ברוב המקרים, הפרמטרים הפיזיקליים וכל מה ששמור, ברוב המקרים, אני לא אגיד בכולם, ברוב המקרים איננה, אינה סודית. ומה עוד יקרה? הבנה של מנהלים באותי, אותי סייבר סקיוריטי, נדרש להבין את זה, שאותי סייבר סקיוריטי הוא מקצוע שמציל חיים, וחייבים, וחייבים להשקיע בזה. הדרכות כבר מתקיימות, אני בעצמי מעביר כמויות גדולות של הדרכות, גם בארץ וגם בחול, כל מי שרוצה ללמוד, רק תבואו תלמדו. אז ככה, כדי לסכם, באיזה אופן אנחנו יכולים להגן על מערכות אותי, אז קודם כל, כפי שאמרתי, הגנה פיזית היקפית על כל לא המתקנים, אלא אזורים בתוך המתקנים שהם קריטיים, הגנה פיזית היקפית על ידי חיישנים, מצלמות ושומרים וכל מה שצריך, הפרדה נאותה בין הרשתות, ואני רוצה להגיד פה משפט מחוזי מאוד מאוד חשוב, מערכות IT ו-OT חייבות להיות מתוכננות בנפרד, בנויות בנפרד, בדוקות בנפרד, וכשעמדנו במשימה הזאת, ניתן לחבר ביניהם באופן מאובטח, מאובטח למטרות ספציפיות. להעביר מידע ממערכת האותי למערכת IT למטרות ספציפיות. דבר אחרון שניתן לעשות וחובה לעשות, זה הדרכות לעובדים בתחום אבטחת סייבר למערכות אותי, מערך הסייבר מעביר הדרכה, איסקה מעבירים הדרכה, וארגונים נוספים מעבירים הדרכות כאלה, שאני פעיל בהם גם בארץ וגם בחול, זה מה שרציתי להגיד בדקות, אני מקווה שעמדתי בזמן, ותודה רבה לכל מי שמקשיב, מי שרוצה לקבל את המצגת, כמובן, האימייל שלי מופיע למטה, שלחו הודעה, שלחו מייל, או מי שרוצה עוד לשאול שאלה, בכיף. אז קודם כל דניאל, תודה רבה, רק על זה אפשר לעשות יותר מכנס אחד, אני שמח שבאמת בשוק הישראלי, ראינו בשנים האחרונות באמת התעוררות בתחום הזה, שבאמת היה בו הזנחה. אני רוצה רגע לסכם, כי באמת אמרנו עד 1:30, בועז, שברנו את השיא, 2:15. שברנו את השיא, אבל זה לא 3 שעות, אתה עדיין אנחנו בסדר גודל הזה. אז קודם כל, חברים, תודה רבה לכל הדוברים, לכל הדוברות. התחלנו עם 400, סיימנו עם 160, הרבה אנשים ביקשו את ההקלטה בועז, אז באמת נעלה אותה בהקדם. בוא ננצל את הבמה לבקש מכל המרצים שלקחו חלק, קודם כל גם כמובן מצד הלשכה, תודה ענקית, באמת אחד הוובינרים המרתקים, כל מי שמהמרצים, המצגת שלו היא ברת פרסום, אנא שלחו אותה אליי במייל ואני אצרף אותה לסיכום המפגש, וההקלטה שלו שתעלה באתר שלנו. חזרה אליך אילן. זהו, סיכמת יפה, חברים, תודה רבה. אני מצטרף לברכה של שרינת רשמה ושסגי, שבאמת שיבואו ימים טובים על ישראל, ושנראה את כל החטופים במהרה חופשיים. אז תודה רבה, ושיהיה לכם סוף שבוע נהדר. תודה רבה בועז ויורם מכל העזרה. תודה רבה על הכל.